זה שמשהו אינו בסדר עם העולם שלנו, רבים כבר התחילו להבין זאת, למה כל כך הרבה כאב, הרס וצער אנחנו רואים במיוחד בזמן האחרון, כאשר אנחנו שומעים כל יום איך המנהיגים הנבונים של כל המדינות, כולל ארגוני חסד ומוסדות פיננסיים ועמותות לשמירת הטבע, עסוקים כל הזמן לתקן הכל ולגרום לחיינו להיות טובים יותר. הרבה ארגונים אשר נלחמים בעוני, במחלות ובפגיעה בזכויות האדם. הארגונים הללו רשומים כארגונים ללא מטרות רווח, שמי שמממן אותם זה עשירי העולם, והקרנות שלי חושבים עליהם, דואגים ככה, הם אומרים. אך הפשע, הסחר בבני אדם, שוק הסמים, כבדים, והבימים שלנו גם פנדמיות, כמובן שקריות, רק גודלות נוספות יותר, משברים. אז איפה ההצלחה שלהם? מכירים את מנון החקיין? הוא סיונית ממשפחת התמנונים שנמצא באזור תאילנד. ככה יקיין בגלל שיכול לשנות את הצבע שלו כמו של 15 יצורי מים שונים, והקורבנות הפוטנציאליים שלו לא רואים אותו. כיום יש תהליכים בעולמנו שלא רבים יודעים עליהם. בכל העולם, בכל המדינות בו זמנית בונים סדר עולמי חדש. מדובר על שליטה טוטלית ומעקב כל שעות היממה, מארגונים ברוב הממשלות, מאחורי הצללים, ואנשים לא רואים אותו, אך הוא משפיע על הכל. מדובר על העולם האינפרנלי, ואיך הוא שולט באליטה כדי ליצור קפיטליזם אינקלוזיבי. אחרי מיסטר ולד, בהדרכה הקודמת דיברנו איך מסדרי הסוד שומרים בסוד על כך שהם מתקשרים עם שדים ורוחות, ושמטרה שלהם זה ליצור סדר עולמי חדש, פתח שער לכוחות האינפרנליים בעולם שלנו. בהדרכה הזו ניתן דגש על סוד נוסף שמסתירים מאיתנו, וזה איך אותם כוחות האינפרנליים גם מתעברים בראשי ערב רב, איך יש טכנולוגיה אקולטית שעוזרת להביא שדים בגלגול ונולדים בני אדם ללא נשמה, אלא הם רוח אינפרנלית, המנהגים שהם שדים כפי שכתוב בסתרי הנבואות שיהיה באחרית הימים, ואיך כל הכוחות הסתרא אחרא האלה פוגעים באדם באיזה דרך. מה הם מסתירים שעלינו לדעת על עצמנו? מה ידוע בדורות הקודמים שהיו נשכח מאיתנו? וכל זה בשביל להפוך את האדם למשועבד אליהם. בואו נפתח את מודעות לעולם שלא הכרתם. אני רוצה להתחיל איתכם באקטואליה ולחדד דברים שלא כולם יודעים, ומשם לעבור לשכבות החבויות יותר, מה מתרחש היום. אבל לפני כן אני רוצה לחזור איתכם אחורה בזמן למאה ה-13 שבו נוצר המסדר האבירים הטמפלריים. הסיפור הפורמלי מספר שהמטרה שלהם הייתה להגן על עולי הרגל הנוצרים לארץ הקודש. אך ברור לכולם כי בתחילת דרכם של האבירים הטמפלריים הם היו רק 9 במספר והם לא יכלו להתמודד עם המשימה הזו. הם בעצם עלו לירושלים במשך 9 שנים בשביל מטרה אחרת, לחפש את אוצרות שלמה המלך ואת הגר"א הקדוש. שיש מסבירים שמדובר על גביע קודש, יש מסבירים שמדובר על אבן, שהביאו אותם מלאכים הנפולים לפי ספר חנוך, ויש אומרים שמדובר על חוכמות סוד קבלית שמאפשרת לאדם לקבל כוח אלוקי עלי האדמות, ויש סיבה למה היה כל כך חשוב להם הפריט הזה. המפתיע כאן הוא שלפתע קבוצה של 9 אנשים התחילה לגדול ולהתרחב והפכו להיות לתאגיד ענק, החזק ביותר באירופה. זה מזכיר מאוד את הדרך בו התפתחו בזמן בזק חברות כמו פייסבוק, אמזון, מייקרוסופט, אפל, טסלה. כל זה באותו צורה כמו האבירים הטמפלריים. ועוד רגע תבינו מי עמד מאחורי ההצלחה הזו, כדי להצטרף לטמפלריים היה צריך לסרוק את הרכוש, לכן היו נכנסים לשם המשפחות העשירות ביותר באירופה, מה שעזר להם להיות יותר עשירים ובעלי מעמד מקודם.
הסיבה שהם היו צריכים מימון בשביל הוצאות שלהם על מלחמות ומסעות צלב, כל זה בשביל להגיע לים התיכון ומזרח, כדי לאסוף סודות כמו הבנייה של הפירמידות, כתבים עתיקים של בבל, ומה שלא היו חושפים מעולם בשביל האדם הפשוט, והסיבה שהם היו אוספים תורות סוד ושומרים עליהם בסוד, כי מידע נסתר נותן לאדם כוח כמעט בלתי מוגבל. גם כעת נוכל לראות הרבה מפורסמים, מנהיגים, אנשי עסקים, ואנשים חשובים שמשתתפים בטקסי סוד אקולטיים, אשר מזכירים את הדרך בו עשו זאת בבל ומצרים העתיקים. שיטת מניפולציה שהתחדדה במשך דורות מהזמן הקדום עד הזמנים שלנו בצורה כזו שקבוצות צעירות מצליחות לשלוט על האור הגדול בעולם בצורה שמזכירה מעגל גל או מדרגה מעל מדרגה בפירמידה, שמאוד מזכיר את הפרינציפיאליות של מסדרי האילומינטים, אלו שבאמת נמצאים במעגל הפנימי ביותר של השליטה. בקצה הפירמידה יש להם את חוכמות הקדמונים שמסדרי הסוד אספו במשך דורות. בדרך כזו האילומינטים שולטים בעולם במשך דורות, ובזמן גלוי הרבה יותר, אך מי שמשך בחוטים וגרם לאימפריים לגלות ולצבור כוח, מי שגרם להם במסדרי יסוד אחרים לחפש אחר פרטים עתיקים, יש החזר חוכמות סוד, וטקסים הם בעצם כוחות אינפרנליים, שדים ומלאכים נפולים שהם תמיד תקשרו איתם, והם כיוונו אותם בדרכם הכל נבנה. האבירים הטמפלריים עשו זאת דרך ראש בפומט, והמונים החופשיים דרך טקסי מגיה שחורה של קולט המוות, הרוזנקריישן, דרך אלכימיה. כל שנה נוספים עוד ועוד שאלות שבחברה לא מקובל לדבר עליהן בפורום העולמי הכלכלי. כבר הרבה זמן מדברים על מעבר לטכנולוגיה ירוקה, מדובר בקפיטליזם מסוג חדש, קפיטליזם סטייק-הולדר, בפירוש בעלי עניין, אשר הוא הדרך האלטרנטיבית היחידה לקריסת הקפיטליזם של שוק ההון. קפיטליזם של בעלי עניין זה גישה שקלאוס שוואב, יושב פה ראש הפורום העולמי הנגיש, שהתאגידים לא רק פועלים לפי אינטרס של בעלי המניות שלהם, אלא גם מתוך עניין לכלל הסביבה בצורה כזו, כביכול הם רוצים לפתור בעיות אקולוגיות סוציאליים עולמיות שהם גם בעצם יוצרים. המטרה העיקרית של הקפיטליזם החדש, עסקים חייבים לקחת מחויבות לבעיות אקולוגיות. הכלכלה הירוקה יכולה להישמע לרבים מאוד משכת, כולם הרי רוצים לראות את הסביבה שלנו ירוקה ופורחת, אך זה אוטופיה. עד היום הקפיטליסטים היו חושבים רק על האינטרסים האישיים שלהם, שלפתע הם רוצים לחשוב על הסביבה, וזה מגיע עם אותו אינטרס עצמי, לכן הם רוצים גם שליטה ופיקוח. שאלה זו הפורום העולמי הכלכלי נותן יחס מיוחד ותומך בפיקוח ומעקב שקיים בסין כבר בעתיד הקרוב. הארגונים השולטים של העולם העסקי העולמי היו סאטקי הולדרס של הפורום העולמי הכלכלי. הפורום העולמי הכלכלי לא רק מכיר את העסקים האלה, על כל בני אדם, ואני אתן דוגמה איך באמת נראית האידיליה הירוקה הזאת. מדינת סרי לנקה עד שנת 2021 הייתה מדינה מוזנת למדי בהשוואה למדינות אסיה אחרות. המדינה הייתה במקום 110 בעולם בתוצר מזון ברוטו לנפש אחת, באוכלוסייה בהשוואה לארמניה שהיא במקום 112, או אוזבקיסטן במקום 150. הכלכלה שהעיקר של המדינה התמקדה חוץ מתיירות בייעוץ טקסטיל וגידולי אדמה. 10% מכך הטה עולמי גדל בסרי לנקה. באפריל בשנת 2021 התקבלה החלטה לעבור לחקלאות אקולוגית. לחקלאים נאסר להשתמש בדישון שאינו אקולוגי, אך גידולי בעלי חיים שם מאוד נמוך, שהביצוע שלהם לוקחים דשן טבעי, ולכן הייתה נפילה גדולה בייצור תה, וכך הכלכלה נפגע מאוד. למדינה היה עוד קלף וזה גם גידולי אורז, אך בתקופת הקורונה נאסר להם לגבל אותו, אלא רק לעשות מסחר חוץ ולהביא אותו, וכאשר בשנת 2021 בנובמבר האיסור לגידולי אורז ירד, הכלכלה כל כך נחלשה בתקופה הזו שהמדינה כבר לא יכולה לעמוד על הרגליים יותר. בשנת 2022 רעב הגיע לסרי לנקה. היה ביולנד מדינת גידול קרקע במקום השני בעולם ביבוא בגידולי קרקע, שם התחילו להשתמש בחקלאות אקולוגית בשימוש צואת בעלי חיים כדרך לדישון, אך במקרה הזה האקולוגים עצמם לא אהבו את הרעיון, כי הדגישו שיש בגלל זה ב-50% יותר שחרור של אוקסידים, גז, אוזון ואמיאקה. בכל אופן החקלאים התנגדו לזה בנחרצות והתחילו קריסה בחקלאות. אך הממשלה מאוד מהר הורידה את המחאה על ידי גז מדמיע ושימוש בנשק חם, וזה ממשיך ממדינה אחת לאחרת. השיטה הזו לא עובדת ומביא יבול דל. אצל החקלאים עכשיו יש רק שני אפשרויות, או לפשוט את הרגל או למכור את האדמות שלהם לממשלה במחיר זול יותר. בכל העולם אוסרים לחקלאים להשתמש בזרע הטבעי שלהם ולגידול קרקע, אך מצד שני כופים עליהם כל שנה לקנות זרעים מהונדסים גנטית אצל תאגיד מונסנטו וחברות הנדסה גנטית אחרות כמו סינגנטה השוויצרית או חברה סימינס וג'טבל סידס.
תשימו לב לאיור של מחאת חקלאים בהודו שכתבו על השלט אל תנשכו את היד שמאכילה אתכם. איור נוסף של מחאה במזרח אפריקה. החקלאים הם הראשונים שהרגישו את נפלאות במחאות של הכלכלה הירוקה. בהמשך יכול להתפתח הרעב מחורבן, ואז כל אדם ירגיש את היד הכבדה של הכלכלה הירוקה, כי אינה צריכה את בני אדם. יש מסמך של הוועד האירופאי. המטרה שלהם להוריד את פליטת CO2 עד שנת 2030 מינימום ל-50%, כפי שהיה בשנת 1990, ועד שנת 2050 צריך להגיע לאפס פליטת CO2. זאת אומרת שעד שנת 2050 מתכננים שלא יהיה שום חקלאות, ושוב גידולי בקר, בגלל שבני אדם גם פולטים CO2, פחמן דו-חמצני, אז גם את בני אדם צריך לצמצם ככל האפשר, רק להשאיר שכבה של אוכלוסייה שתשרת את האליטה השטנית בני הבליעל, הולך האישית דרך טיפון. אזכיר שעל כך הוא דיבר בשנת 2010, בכנס של טד, ביל גייטס, יימח שמו וזכרו, תחילה הוא עשה רישומים של ריכוז גבוה של CO2 פחמן דו-חמצני שיש באטמוספירה, ואז הודיע על החשיבות להביא את העולם לאפס פליטת CO2. על המסך הופיעה משוואה כזו, רבים מייחסים אותה דווקא על ידי שהוא נתן לצמצום אוכלוסיית העולם, אך לא רבים בכל זאת מפרשים אותה בכוונה לטווח הארוך יותר של זה וזה ושל ביטול פחמן דו-חמצני בעולם. עוד פי זה אנשים, עוד זה שירותים לאדם אחד אתה רוצה אנרגיה בשביל השירות הזה, והעוד צי זה פחמן דו-חמצני על יחידת אנרגיה אחת. והשאלה הגדולה הייתה איך אפשר להביא את הפחמן הדו-חמצני לאפס. צריך ש-PSE או C היו אפסיים. אז השפעה הזו לא רק מדבר על צמצום לאדם, אלא גם של SEC, אך יותר קל יהיה לצמצם את פי את האנשים, ואז כל ה-SEC שלמו עם האנשים יחד. המשוואה הזו מדברת על כל דבר שקשור לפחמן דו-חמצני. בעולם רק הדגש יותר חזק הוא על צמצום אנשים, אך עם דברים אחרים אמורים להסתמסם, וזה חשוב לשים לב איך בורא עולם לא ייתן להם להשלים את התוכנית עד שנות 2030 כפי שהם רוצים. אחד מ13 עיקרי אמונת ישראל היא האמונה בביאת המשיח, והציפייה לו המבשרת את הגאולה השלמה, שאיתה יגיע קץ הכאב ויתחיל עידן של חיים עם גילוי האלוהים. כפי שכתוב בספר זכריה על כך שאלוקים יילחם למען בני ישראל בסוף מלחמת גוג ומגוג. הנה יום בא השם וחולק שלך וכיפך, ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה, ונלכדה היא ונשסו הבתים, והאנשים תשכבנה, ויצא חצי העיר בגולה יתרה, לא יכרת מן העיר. ויצא השם ונלחם בגויים ההם, כיום ילחמו ביום הקרב, ועמדו רגליו הוא על הר הזיתים אשר אל פני ירושלים, קדם ונפקע הר הזיתים, מחציו מזרחה והעמה גיא גדולה מאוד. משם חציה הצפון וחציו נגב, וזאת תהיה המגפה אשר יגוף השם את כל העמים אשר צרור על ירושלים. עמק בשרו ועומד על רגליו, ועינות תמכנה באחוריהם ולשונות תמק בפיהם. והיו ביום תהיה מהומת השם רבה בהם, והחזיקו איש יד רעהו, ועלתה ידו על יד רעהו. ותהי שמעוני מסביר לעתיד לבוא להדין אומות העולם להיכנס אל ארץ ישראל ולעשות מלחמה עמהם. ומה הקדוש ברוך הוא עושה יוצא ונלחם עם הגויים? הוא מסכך על ראשם של ישראל, שנאמר זכותה לראשי ביום נשק, אמר רבי שמואל בן אחמד ביום שהשיקו שני עולמות זה לזה. ושלושה פעמים גוג ומגוג באים על ירושלים, ובשלישית הם באים ועולים לירושלים, והם הולכים ליהודה ומתיירים, שהם גבורים ומוסרים לכל אחד מבני יהודה שני גיבורים כדי שלא יברח. כיוון שגוברים בני יהודה עולים ומגיעים לירושלים, פללים בליבם, ואומרים נפול בידם ולא הם בידינו. ולמה הם מתפלים בליבם שמתיירים הם להשמיע קולם? הדאו דכתיב ואמרו אלופי יהודה בליבם, אמר להם הקדוש ברוך הוא בתמימות בעתם, ויחם שהתמימות עולה לכם, שנאמר תומת ישרים תנחם. באותה שעה הקדוש ברוך הוא נותן לבני יהודה גבורה, והם שולפים כלי הזין שלהם ומכים לאותם אנשים שימינם ומשמאלם והורגים אותם. כל גויים סבבוני וגול סבועים גם סבבוני, פעם ג' פעמים נגד ג' פעם שעתיד גוג ומגוג לאותו ירושלים כדרך שעלה סנחריף ונבוכדנצר, והוא מביא אנשי יהודה עמו והם מתפללים, הם צלי יושב בירושלים, וכך הוא אומר וגם יהודה תילחם בירושלים. כבר מתחילים לדון על חוקים אקולוגיים באו"ם.
מה שישפיע על כל מדינות העולם, איזה טמפרטורה מותר יהיה להחזיק בבית מגורים, באיזה מחמם אפשר יהיה להשתמש, ואולי אפשר לחיות בבתים שהם לא מחממים לגמרי, האם אפשר להשתמש במכוניות שנוסעות על בנזין, והאם אפשר לתת לאנשים גם המשך לאכול בשר, והרבים שמעו שהם נותנים תחליף וזה אכילת חרקים. הם משקרים שזה תחליף חלבוני בריא, וההונאה הזו יכולה לגרום להרעלת כל הגוף. בעיות בפריון. אך החוקים האכזריים ביותר יקבלו תוקף כאשר הם יסיימו עם האיפוס הגדול. אז האיפוס הגדול הוא מעבר לכלכלה הירוקה, כאן תוכלו לראות את הספר של היושב ראש של הפורום הכלכלי העולמי, קלאוס שוואב, קוביד-19, האיפוס הגדול. אתם יכולים לראות בעצמכם שפנדמיה זה רק קו התחלה, שיצור בשביל לקדם את האיפוס הגדול. מעברי קלאוס שוואב, פנדמיה היא חלון אפשרויות נדיר, אשר מאפשר לאפס את העולם שלנו. עקב כך שהספר פורסם רק 4 חודשים, לאחר התחילה הפנדמיה של קוביד-19 בשנת 2020, אפשר להבין שקלאוס שוואב ידע על כך שתופיע לפני שהיא התחילה. בכנס של הפורום העולמי הכלכלי בשנת 2022 ושוב בשנת 2023, הודיעו בריש גלי על התחלה של איפוס גדול. צריך להבין שהיום הפורום הכלכלי העולמי, אחד הארגונים המשפיעים ביותר בעולם, בעקבות זאת שמי שחבר בה זה ראשי המדינות המפותחות, וכל הפוליטיקאים מפורסמים, מדענים, בעלי שם עולמי, הרבה חברות פרטיות, מגישי חדשות פופולריים, והדרך בו הם מעבירים את מפעל חייהם לדור הבא, הוא על ידי זה שמזמינים אקטיביסטים צעירים ומפגשים בשביל לפתור בעיות גלובליות, במיוחד שקשורים לאקולוגיה ושינוי האקלים. סך הכל חברים ב-4,000 חברים פרטיים ו1,000 חברות פרטיות, ורשימת החברים המלאה היא מבוססת. בשנת 2023 בינואר היה כנס נוסף של הפורום העולמי הכלכלי. נגיע לבעיות האקולוגיות ובמיוחד בתקופה האחרונה רבים מתעניינים בנושא. אני אעמיק מעט יותר, התחילה שם דיברו על הדברים הבאים, בואו ניכנס למרבץ הרשעים ונראה על מה הם מדברים בשולחן העגול. הוועד למען זכויות הלהט"בים היא המפתח להצלחה כלכלית, תחת השאלה מה לעשות למדינות קונסרבטיביים, יותר שבו החוקה דוחה את הלהט"בים. טיראנה חסנה היא מנכ"לית Human Rights Watch, אחד מארגוני זכויות האדם הבינלאומיים המובילים בעולם, פועל בלמעלה מ-90 מדינות, והיא ענתה, אנחנו יכולים לחוק מהחוקה, יש לנו זכות בינלאומית, ובזמן הזה זכויות לקידום הלהט"בים. כבר התערבבו עם הזכויות הבינלאומיות, אנחנו יכולים לעשות רפרסיות בנושא הזה, למדינות ולעשות אכיפה לחוקה של מדינה כזו. ודרישה לשינוי החוקים באה על ידי בית המשפט הבינלאומי ובית המשפט העליון של המדינה. לאחר מכן נתנו דגש רב להכנסה של כסף דיגיטלי מרוכז, CBDC, של הבנק המרכזי העולמי. חלק מהכלכלנים, חוקרים שאני מכיר, לוקחים בחשבון שהכסף כבר ייכנס השנה למחזור הכלכלי. זה ייתן כוח בעתיד למשטר טוטליטרי, טכנולוגי, דיקטטורי של סדר עולמי החדש, של האולטרה גלובליסטים, מה שלא יאפשר לאדם שאין לו את הכסף הזה ושבב שהפרטנט זנטור אילון מאסק מדבר עליו רבות, לא יוכל לקנות ולא למכור, כי כל המסחר יעבור רק לדיגיטלי, ורק בדרך שהם ירצו לא יהיו אלטרנטיבות בשבילם. קלאוס שוואב הוסיף שהם צריכים להתגבר על כל אחד שחושב עם ביקורת שלישית או מתנגד לפורום העולמי הכלכלי, והתוכניות שלהם, תשימו לב שהם מאיימים על כל מי שלא ירצה להיות חלק מסדר העולמי החדש שהם קובעים את החוקים בו. בינתיים סגורות, בריין סטלר, עיתונאי של ה-CNN, אמר שבשש השנים האחרונות הדמוקרטים הצליחו להשיג תוצאות טובות בשליטה על מידע המגיע מטוויטר, מפייסבוק וכיום גם מטיק טוק. ובאותה נימה המנהל של ה-CNN, כריסטופר ריי, ששיתוף הפעולה בין החברות הפרטיות לבין FBI מתחזק, וכן צריך להימנע מסתירות בין המידע ש-FBI מקבל, למשל טוויטר שולח לו, זאת אומרת זה ניסיון להעלים את התקשורת החופשית. ואז הוציא את ראשו מנכ"ל פייזר ברולה ואמר שהם כבר יצרו 3 מיליארד מנות חיסון, ורק אם לא הייתה הדיסאינפורמציה, הכוונה למידע אמיתי שהם רצו להסתיר ולצנזר, שיצא לציבור על ידי חוקרים ומומחים עצמאיים לגבי תופעות הלוואי הקשות של חיסונים, ה-RNA, היו מצליחים לחסן הרבה יותר אנשים.
וכמה שקר יש במילה דיסאינפורמציה של מנכ"ל פייזר, כאשר נשאלתה השאלה למה האחנטים שנת 2000 מעולם לתוצר הפיברוזי שמוצאים אצלו אלו שלקחו חיסון נגד קוביד-19 שחסמו את העורקים ונפטרו מכך. זה בטח צירוף מקרים שתוצרים כאלו התחילו להופיע אצל בני אדם רק משנת 2020 כאשר התחילו עם החיסונים ולא לפני זה אף פעם. וגם קולו של המנכ"ל של מודרנה נשמע שאמר שהפנדמיה עדיין לא נגמרה, והם בשנת 2023 התחיל בנייה של מפעלים בקנדה, באוסטרליה, באנגליה וקניה. והמנכ"ל גבי הודיע לחסן כמה שיותר מהר את המדינות העולם השלישי, ומה הארגון שהוא מייצג עושה כברית העולמית לחיסונים. מערכת החיסון יש לה שותפות עם מספר ארגונים פרטיים וממשלתיים שמטרתה להגביר את זמינות חיסוני הילדות במדינות העניות, כל ניסה למטרות מסחר ואג'נדה שדיברנו מקודם. ראש הממשלה לשעבר של בריטניה, טוני בלר, נתן עצה שבמי עתידית להשתמש במערכת דיגיטלית של מעקב מי יתחסן ומי לא, למשל מצלמות חכמות, שיכלו דרך בינה מלאכותית לזהות את זה. הוא ממשיך ואומר, אנחנו צריכים לעזור למדינות לפתח אינפרסטרוקטורה לאומית דיגיטלית, אשר יכלו להשתמש במקרה הצורך עם החיסונים העתידיים שיבואו. הם כולם מדברים על פנדמיה עתידית שעומד לקרות. ביל גייטס שוב הוציא את ראש הנחש שלו ואמר בביטחון נחרץ שהפנדמיה הבאה תהיה קשה הרבה יותר, ופרסם את הספר שלו החדש, איך להתמודד עם הפנדמיה הבאה, מזכיר את ספר קוביד-19, האיפוס הגדול של קלאוס שוואב שדיברנו קודם, שהוא פרסם מתחילת המגיפה, הוא ספר של הנרי קיסינג'ר, סדר עולמי לפני כל פעולה גלובלית. הם רושמים מה הם עומדים לעשות, כך הם מנסים לשכתב את המציאות לכיוון שלהם. עובדה מעניינת, ב-18 בדצמבר 2019, תוך 30 יום לפני שנרשם המקרה הראשון של קוביד-19 בסין, בניו יורק ידעו לרבים כנס איבנט 21, בו חקרו מה לעשות במקרה של פנדמיה עולמית של קורונה, וירוס. מימנו את זה פורום הכלכלי העולמי וקרן של ביל ומלינדה גייטס. בנוסף, גבי דרך מיקרוספן וקרן גייטס הודיע על חשיבות פיתוח חיסוני ידע גלובליים ופספורט אלקטרוני בקשר הפנדמיה. התחילה מיידית במדינות רבות, התחילו לדבר על פספורט ירוק, זה עוד קשר ברור שהפנדמיה הייתה מתוכננת למטרות אחרות שרצו לעשות דרכה. לכן לא ניתן לשים לב על עובדה שבאוקטובר 2022 בבריסל כמטר של הנחה לפנדמיה הבאה גם עשו מחקר הכנה ובנו תסריט אפשרי והוא נקרא פלנדמיק 2025. הם שוב מסמלים לנו מה הם עומדים לעשות עם זה, דרך ספרים שהם כותבים שם את התוכניות שלהם, ועם דרך סמלים בו מעברים מסר לתת מודע. הם מדברים איתנו בכמה שפות במקביל, פשוט רוב האנשים יודעים יותר לפענח שפה מהמוח השמאלי שלהם, שיותר לוגי ומנתח נתונים, לכן הם יודעים לקרוא שפה לינגוויסטית. אך כאן מדובר על שפה מופשטת שדורשת פענוח של המוח הימני האינטואיטיבי, היצירתי, וזה הם יודעים שהרבה לא ידעו לקשר בין דברים נכון, או לפענח את מה שהם חושפים ביניהם לבין עצמם. לחשוב להבין, לקרוא סמלים ואת הפירוש שלהם. הווירוס החדש נקרא סירס 25. המשפחות השולטות, הלוטרה, הגלובליסטים תחתיהם, כל הזמן מראים את התוכניות שלהם לקהל על הרחב, ולכן אפשר לתאר לעצמנו שהונאת הפנדמיה החדשה תתחיל ב-2025. סירס 25. זו תסמונת נשימתית אנטריוויריאלית חריפה. האליטה מדברת גם דרך מדיה, דרך אגב המושג המדיה הגיע מעיר משם מדיה מיוון העתיקה, ששם היו חוזי עתידות אסטרולוגיים, מעלים באוב ומנחשים וידנים. מלכים רבים היו באים לשם כדי לחזות את עתיד הממלכה, והמלחמות אותו דבר הם עושים דרך מדיה טלוויזיונית. הם מכניסים את עתיד המתוכן דרך רמזים בסרטים, לכן אפשר לשים לב לגבי סרט שיצא בשנת 2021 שנקרא 2025. מדבר על פנדמיה שהתפשטה בעולם בשנת 2025. צריך להבין, האליטה ואולטרה גלובליסטים מתכננים מזמן איזושהי פנדמיה, בסופה היו מיליונים קורבנות, אם לא במה שהיה בא בתור עד שיצליחו. רבים יוכלו לזכור איך בשנת 2009 ארגון בריאות העולמי בניסיון רב ניסה לקדם פנדמיה תחת השם שפעת החזירים H1N1.
N1. הרבה רעש מזה, אך לא הצליחו לייצר שום פנדמיה. בשנת 2010 קרן רוקפלר פיתחה תסריט של פנדמיה חדשה תחת מסמך בשם Scenarios for Future of Technology and International Development. אתר רשמי של קרן רוקפלר. לא תצליחו לפתוח את המסמך, אך יש אתרים שהצליחו לפרסם את המסמך לאחר שכבר עשו לו קרק, פיצחו אותו ושם אפשר לפתוח את המסמך בעמוד 18 של המסמך. מדובר על כך שבשנת 2012 התחילה פנדמיה בעולם, חיכו לה הרבה שנים והיא סוף סוף כל סוף התחילה. בניגוד ל-H1N1, בשנת 2009 השפעת החדשה הזו מגיעה מבזי בר, הייתה במיוחד בעיקר מסוכנת, תוך 7 חודשים הדביקה כ-20% מאוכלוסיית העולם והרגה 8 מיליון בני אדם. במיוחד אנשים צעירים, ובהמשך מסופר איך הפנדמיה הזו השפיעה על הכלכלה העולמית, ובסוף מתארים איך בזמן הפנדמיה ואפילו אחרי, אנשים רק בשביל הביטחון האישי שלהם נתנו את החופש שלהם לשליטים, אשר קיבלו שליטה מלאה על בני אדם. זה היה תסריט אימים שאז נכתב על ידי הרוקפלרים כתסריט עתידני שהם רצו שיקרה. הם בנו אותו בתור תוכנית המרכזית שצריך להגיע אליה. זו הייתה שפעת העופות, שזה הפנדמיה שהם דיברו אליה. התסריט שלהם לא הצליח ולא הגיע למימושו, למרות שהפעם היה יותר פגיעה למפעלי העופות. ושום הם שלחו את התוכנית שלהם לתת מודע קולקטיבי כדי שיתממש דרך קוביד-19. אך גם הוא בקושי הצליח לגרום לתוכנית הרטובה שלהם להתרחש, במיוחד זה לצמצם את אחוז בני האדם בעולם, אך הקורבנות לא היו בקנה מידה שהם ציפו להם. יותר פגיע הייתה כלפי האלו שסמכו על הממסד וקיבלו חיסון, מאשר מאלו שידעו לבדוק את העניין ולחקור את הנושא, והבינו שיש בזה הרבה חוסר מידע וחוסר אחריות מצד הממסד עצמו, ולכן נמנעו לקחת אותו. אך גם פה הם עשו צעד קטן נוסף, וזה שליטה מחוזקת יותר כלפי המון, דחייה של זכויות האדם, של החופש ושל ההתנגדות. למשל במחאת נהגי המשאיות שהייתה בקנדה, הממשלה אימה להקפיא את חשבון הבנק שלהם ולבטל את הביטוח שלהם, להפסיק כל תמיכה כלכלית, ואם יאבדו את העבודה לא יהיה שום פיצויים. בנוסף כמה מנהגים נעצרו ומאות מהמשאיות מוחרמים וכולם קיבלו קנסות מאוד גדולים. בשנת 2025 הסיטואציה שהאליטה מתכננת תהיה קשה הרבה יותר, זה יהיה הזמן בו הם יעשו מאמץ לקבל שליטה מוחלטת, אך לא הניסיון האחרון. בפורום של המזכיר הגנרלי של האו"ם, גוטריש, המליץ במיוחד לפוליטיקאים לקבל החלטות שלא יהיו פופולריים בסביבת האזרחים. עם הזמן ואחריה ישנו את דעת החברה והתקבלו לבסוף. הפורום הכלכלי העולמי דן גם לגבי טכנולוגיות של אימפלנטציה של שבבים למוח, בעתיד הקרוב נקרא גם שקיפות המוח, כנוירולוגיה לשיפור החיים והבנת המוח האנושי. זה מילים מכובסות שאמרות על שליטת תודעה, וכאלה שינו לשקיפות המוח. תכירו גם את ניטה פרקנה, פעילה בפורום העולמי הכלכלי, שאמרה שהאביזרים האלקטרוניים אשר אנשים נולדים כגון אוזניות, שעונים חכמים, יכולים לקודד את הפעילות המוח וכך לאסוף מידע, וכך הם יכולים להבחין את המצב האמוציונלי של הבן אדם, את המחשבה שלו, אפילו את דבר חשבון הבנק שהוא חושב עליו. לגבי זה דיבר כבר יובל הררי, יועץ של קלאוס שוואב, פרופסור להיסטוריה, למה המניע כל כך חשוב. הוא חשוב עקב כך שהגענו לכזה רגע שאנחנו יכולים לפרוץ לא רק מחשבים, אלא יכולים לפרוץ את הבן אדם ואורגניזם אחרים. ומה צריך בשביל לפרוץ בן אדם? אתם צריכים שני דברים: כוח חישוב מאוד עוצמתי ומידע במיוחד ביומטרי, אך שליטה על המידע יכול לאליטה לעשות משהו יותר רדיקלי מאשר פשוט לבנות דיקטטורה דיגיטלית. וזה לפרוץ את האורגניזם. האליטה תוכל לשכתב את הבריאה עצמה, כי ברגע שפורצים משהו אפשר לשנות אותו. לסכם, המידע נאסף בעזרת אביזרים ושבבים אלקטרוניים, שאנשים מאמינים שהם יעילים בשבילם, אך אוספים את המידע בשביל לא רק ללמוד על האנשים ועל המוח שלהם ועל התודעה, כדי לשלוט בו באופן מוחלט. זו המחשבה של הנחש הקדמון. מנהל התפעולי של הפורום הכלכלי העולמי ג'רמי יורגנס, שלפי מומחי הסייבר עקב חוסר יציבות גיאופוליטית בעולם צפויה למתקפת סייבר הרסנית. לפחות בעוד 2 שנים כשהם מתכוונים למתקפת סייבר, זה ניתוק כל דבר שמחובר למחשב, כולל אספקת מים וחשמל וגם תחבורה ותקשורת, כולל את האינטרנט. זה בדיוק אותו אלמנט סופי שאליטה ואולטרה-גלובליסטים צריכים כדי סופית לאפס את העולם. אם נחזור שוב למדיה שחוזה את העתיד, שאליטה מטמינה מעניין שבסרט בליינד ראנד
2049, שמכתיב את העתיד הדיסטופי שלנו, מזכיר גם מתקפת סייבר עולמית. שם בסרט פקיד האחראי על הנתונים אמר שכל אחד זוכר איפה הוא היה כאשר התרחש מתקפת סייבר. לא היה חשמל במשך 10 ימים, הכל נעצר. וכאשר החשמל חזר, אז כל התמונות ברשת, כל חשבונות הבנק, וכל מידע של הכל נמחק והעולם הפך להיות לאחר. הכל מתחבר. במאי 2024, באספה הכללית ה-76 של משרד הבריאות העולמי, ייכנס לכוח ההסכם של פנדמיות, בו למשרד הבריאות העולמי יהיה כוח להחליט בשביל המדינות מה לעשות בזמן מגפה. לאחר מכן, או מעט יותר מאוחר, מצופה שיהיה מתקפת סייבר. אני מקווה שזה לא יתרחש. על הצורך ליצור מספר חדש כהכנה לפנדמיה עתידית שנקרא הסכם למגפות עתידיות, להיות דובר בכנס המיוחד השני של ארגון הבריאות העולמי, ז'נבה 29 בנובמבר עד 1 בדצמבר שנת 2021. 194 מדינות תמכו על האיניציאטיבה הזאת. נכון, בשביל זה יצרו גוף חדש בארגון הבריאות העולמי בשם INB, Intra-Governmental Negotiating Body. הגוף החדש יחליט מתי תתחיל מגפה חדשה, ולמען הבטיחות הכלל והזרה לקראת מגפה, להכתיב לכל המדינות בעולם מה הם יכולים לעשות ומה הם לא, בשום חוקים פרטיים של מדינות ושום זכויות האדם לא ילקחו בחשבון. הם התנגדו להחלטות הגוף הזה. מכאן ואילך, ברגע שיודיעו על פנדמיה חדשה, יהיו שני בעלי תפקידים שיקחו את השליטה על המדינה, וזה שר הבריאות ומפקד הבריאות המדיני. הם האלו יקבלו החלטות במקום ראש הממשלה ברגע של מגפה. כאשר במאי 2024 המסמך הזה סופית יתקבל, אז בשביל סדר עולמי החדש יהיה כוח משפטי, ואז התקפת סייבר תאפשר לסדר עולמי החדש כוח פוליטי, כי לאחר התקפה כזו לא יהיה יותר מפלגות ושום מדינות עצמאיות. כפי שאמרתי, צפוי שבשנת 2025 יתחילו פנדמיה חדשה ויתחילו לממש את כל החוקים שכיום מחוקקים, אם זה חוקי פנדמיה ואם זה חוקים של משבר האקלים השקרי, וגם חוקרי מצב מלחמה. במקרה כזה בסתיו בשנת 2026 יהיה סיכוי גדול, אם זה לא יתעכב עקב התנגדות שעדיין תהיה אז בתאריכים רחוקים יותר בכמה שנים, יבוא לידי ביטוי פרויקט של משיח השקר, שילוב של הבינה המלאכותית שתיקח שליטה במקום הממשלות בעולם ומערכת של דיקטטורה טוטליטרית מוחלטת. זה כבר תחילת של שעבוד העולם על ידי פרעונים הטכנוקרטיים שהם האולטרה גלובליסטים וראשי הערב רב והשולחן העגול הפנימי של מסדרי הסוד של האליטה, והכנה לבואו של ארמילוס הרשע, אותו מנהיג שמחכים לו בכינוי בנו של השטן. כמובן כרגע קשה להאמין שאחרית הימים מלחמת גוג ומגוג מאוד קרובים ושאנחנו בזמנים לא פשוטים. אך תשימו לב כמה מהר האליטה משנה את תפיסת עולמה לגבי כמה אנשים היא מוכנה להכניס לתוך העולם החדש שהם רוצים למנות. תחילה דיברו על מיליארד הזהב, ויש עדיין שמזכירים את זה. לעומת זאת באבני ג'ורג'יה שפיצצו נכתב שבשביל להתאזן עם הטבע צריך שבעולם לא יהיה יותר מ-500 מיליון בני אדם, וכיום מדברים על משימת האיפוס הפליטה עד שנת 2050, כאשר משיח השקר ייקח שליטה מעליהם, והוא יודע לצורך להוריד את הפליטה של הפחמן הדו-חומצני עד אפס לקראת שנת 2030 והכי מאוחר עד 2050. תשימו לב מה יובל הררי אומר. יכול להיות במאה ה-21 אנחנו נפגשנו עם חוסר שוויון שמעולם לא ראינו בהיסטוריה האנושית. מצד אחד יש אליטה מודרניסטית שעתידה להיות סופר אנשים או הומו דיאוס, הכוונה אדם על שדרגו על ידי ביו-הנדסה, אינטרפייס של מוחות גנטיקה, ועוד מצד שני אוכלוסייה שלמה שנקראת אנשים חסרי תועלת, שאין להם שום ערך צבאי או כלכלי. איך שיובל הררי דיבר, אפשר לפענח שיש לו ולאליטה קומפלקס של עליונות והירות, כך מדברים סוציופטים שילכו למען המטרות שלהם על גופו. הם מאמינים שהם נבחרים הבלעדיים להצלת העולם. למשל אפשר לראות את זה בהופעתו של ג'ון קראי, שכיום מתפקד בתור נציג הנשיא של ארצות הברית בענייני אקלים, בו הוא אומר, זה פשוט אקסטראורדינרי שאנחנו קצת אנשים נבחרים, עקב כך שזה נגע בנו בנקודה מסוימת בחיינו, ועכשיו אנחנו יכולים להתכנס כולנו יחד לדבר על הצלת העולם. אני מתכוון הוא ממשיך ואומר שזה פשוט על טבעי לחשוב על כך שקבוצה שמצילה את האנושות, אך זה מה יש. כמו שאתם מבינים שהוא מתכוון למשהו שעל טבעי, הוא מתכוון לשדים ורוחות ששולטים אליהם. מאחורי הכללים מקיימים את כל תהליך. ג'ון קראי רואה את עצמו ואת האליטה בתור ליגת הצדק של מארוול, בו הוא מציג את אמונתו של נבחרות מיוחדות שלהם, כאשר את כלל האוכלוסיית העולם הוא רואה בתור חסרי תועלת.
הם התעברו סביב אידיאולוגיות שבנו כמו העם הגרמני שהלך שולל אחרי הנאציזם. תוך שהוא מאמין שהדרך הנכונה היא להרוג לאומים אחרים תחת אידיאולוגיה גזענית, ואותו אידיאולוגיה גזענית בו לא הלאום הוא המבדיל לסוגי בני אדם, קסטות טכנוקרטיות. קחו לדוגמה את המחנה הריכוז בטשקנט בירת אוזבקיסטן שנבנה בשנת 2022, וכמה הוא דומה למחנה הריכוז דכאו שמפקדו היה הנדריך וויקר בשנת 1945 בגרמניה. תשימו לב לניסויים רפואיים בזמנים שלנו, כמה הם דומים לניסויים רפואיים תוך כדי שהחדירו רעלים שונים ועופרת לגוף. האדם במחנה הריכוז תמונה יודע בתקופה הקורונה איך המשטרה בודקת אנשים באותו קפידה כמו שעשו חיילים בזמן מלחמת העולם השנייה. אני לא משונה לכם שזה כל כך דומה, וסיבה שזה היה באמת פגיעה בזכויות האדם ודיקטטורה תחת חוקי מלחמה, רק שזה היה קצר בתור חזרה גנרלית בדיקת צייתנות, אז חיי אדם לא נחשבו כלל באותה צורה מתנהגים היום. בשנת 2016 בקנדה חוקקו חוק MIDE, Medical Assistance in Dying, הכוונה עזרה רפואית בשביל למות. כך באופן הומני נתנו לאנשים שהם חולים סופניים למות יותר מהר כדי לא להיות טרחה בשביל המשפחה. אך בשנת 2021 חזרה להמתת חסד, התחילו להציע חסרי בית, הכוונה פתרון בו משתמשים באפטנציה כדי לצאת מעוני מחבית, ואת זה התרחב גם לאנשים שמתקשים פיזית. אנשים עם בעיות פסיכולוגיות, בעצם לכל מי שפשוט נפל לדיכאון. בתמונה על הכרזה כתוב בתמונה שלה בכלל נגד זה: דוקטור בבקשה תעזור לי לא להרוג את עצמי כאשר יש לי דיכאון, אל תהרוג אותי. בשנת 2022 דיברו על הצורך להביא לידי ביטוי את המייד גם לבני נוער מגיל 14 ולאנשים מבוגרים אשר פשוט נמאס להם לחיות. זה כבר לא המתת חסד אלא סיוע להתאבדות תחת מסווה של הומניות רפואית, וזה כבר מאושר באוסטריה, בבלגיה, בלוקסמבורג, בהולנד, בניו זילנד, בספרד, בשוויץ, במחזור בארגון ארצות הברית וחלק מאוסטרליה. וכבר בתור לאשר לגרמניה ואיטליה, ישראל לא רחוקה מכך. בשנת 2021 בקנדה בסיוע להתאבדות כבר נהרגו על ידי רופאים 10,000 אנשים בדרך זו. הגלובליזם בעצם מאפשר שאם עושים ניסויים במדינה מסוימת, הם יכולים להתקבל בכל מקום לסנקציה. אין שום משמעות, ישראל הולכת באותו תוכנית של הגלובליסטים. מה שהאנושות חובת לקדאון עם מסכות וחיסונים זה רק הפאזה הראשונה הבאה בתור. זה דקרבניזציה כלכלית ודיגיטלית של הכל, כולל מעקב ועיבוד מוחלט של החופש הפרט. לקראת שנת 2030 מתוכנן להרוס כל חלקה טובה של נכסים פרטיים. נזכור את המשפט המפורסם שאתם תהיו מאושרים. היה סרטון באתר של פורום העולמי הכלכלי שציטט את המשפט הזה, הסרטון הזה נמחק, שהתחילו יותר מדי אנשים להתעניין מה עומד מאחורי המשמעות של המשפט הזה. כיום בפורום העולמי הכלכלי דנים על הרי 15 דקות שהם רוצים ליצור במיוחד לקדם את זה בשנת 2024. הרי ה-15 דקות שגם לא מעט כבר שמרו עליהם, אך אני אחדד את העניין שיהיה ברור יותר, זה כאשר כל מה שצריך האדם למחיה אמור להיות בטווח של 15 דקות הליכה, וכדי לצאת מאזור הגטו של 15 דקות צריך אישור מיוחד מהעירייה או מהמנהלת שעשו אז לכל אזור ואזור, דבר שפחות אנשים יודעים ביוחד עם התוכנית הזו. ואני דיברתי עם אדריכלים אמריקאים שהציעו להם את הפרויקט הזה בארצות הברית, למרות שמתוכנן שיהיה בהרבה מקומות בעולם. וזה ערים מודולריים שבונים בקו ישיר לאורך 170 קילומטר ורוחב 200 מטר ובגובה 500 מטר בשכונות של 5 דקות. הכוונה שכל שכונה היא בתוך 5 דקות הליכה ופועלים על אנרגיה סולארית. הפרויקט הזה גם ייצוג לארכיטקטים ומהנדסים סעודיים. מבחוץ זה לוחות זכוכית שקולטות את קרני השמש, ומבפנים זה כלא רב קומות. בעצם ירצו ב-32 קילומטרים ריבועים להושיב 9 מלכים. אם תחשבו כל מטר ריבועי אחד יהיה בשביל 26 אנשים, צפיפות נוראית. בכלא רב קומתי כזה לא יהיה שום נכס פרטי. מתכננים לבנות את העיר המודולרית הראשונה בשנת 2027. לדוקטור מנגלה, שגם כונה מלאך המוות, במחנה אושוויץ היה רגיל להרעיל אנשים אפילו עם מאות אנשים בבת אחת. אם בתור התגלה שיש חולה מדביק אחד. כל בתוכניות של הפורום העולמי הכללי במשרד הבריאות העולמי יצרו הרבה אנשים בחלוק לבן, כדוקטור מנגלה שיעור באנשים בעודף מיותר שצריך להיפטר ממנו, ואת עצמם כמצילי האנושות סינדרום המושיע.
במקרה כזה, אם באמת היו מספר חולים אפילו בצינון או שפעת רגילה, תהיה סיבה לעשות סיוע בהתאבדות הומנית של עיר קטנה שלמה. כפי שאתם יכולים להבין שהמצב הגיאופוליטי ונבואות אחרית הימים בחזות אחרית הימים של נביא ישעיהו בספר הנביא דניאל, בספר הנביא זכריה, ובכל האסקטולוגיה בתלמוד שמזכירה את הימים האלה, שאנחנו מהר מאוד מתקרבים לזה, אם לא יתגלה משיח בן דוד, עד אז תהיה שליטה מלאה על עדת הנחש השטנית לבני קין ובני הנחש, לאליטה ואולטרה גלובליסטים, לראשי ערב רב למסדרי הסוד הלוציפריאנים וסטוריאנים ואילומיניסטים, לאריסטוקרטיה השחורה, לכת הפולחן, הבעל והשטורת, למאפייה הבנקאית, כזרית ולממלכת רומי חדשה, דרך משפחות סטניסטיות אלוקיות ויווניות ששלטו בעולם עוד מימי קדם באופן נסתר עד שעד היום קיימים נסתרים דרך ארגונים בינלאומיים כמו האו"ם העולמי, וכולם תחת שליטה של המלאכים הנפולים נשמות דור המבול והשדים, ובסופו של דבר השטן עצמו. ותהיה רק בחירה אחת לבני אדם, שאם ירצו להמשיך לחיות על פני האדמה יצטרכו לקבל גוף מלאכותי במערכת השליטה שלו, בהתנכרות מלאה מבורא עולם ומכל דבר אחר שקשור לבורא ולבריאה שלו, מהגוף שהבורא ברא לאדם ומהנשמה שהבורא נפח בו. וזה יעשה על ידי חיסונים, לכן כפי שלא מעט יודעים, חיסוני קוביד-19 היו רק גל ראשון לחינוך מחדש של אוכלוסיית העולם, כדי לנרמל החדרת פרטים לגוף ללא התנגדות כצורת חיים חדשה, ולכן החיסונים הבאים היו תרפיה DNA לשינוי מלא של האדם, ולא רק חלקי דרך שבבים במוח אשר משנים את תודעה של האדם שקולט את גלי EEG, אינטראקציה בשיטת דרך פולשנית לעקוב אחרי גלי המוח, כולל צ'יפים בחלקי היד והזרוע, קעקועים אלקטרונים ועוד טכנולוגיות שהאדם ייקח על עצמו כדרך הסכמה עם המערכת. זה יכול להיות איזשהו סמל שטני על הבגד או סימון עם היד כמו שהיה הנאצים, רק שתואם את הסדר העולמי החדש. כל זה כדרך לגרום לאדם להתרחק מהבורא. אנחנו הגענו לכזאת תקופה בהיסטוריה כאשר להסתמך על הממשל הממסד ולתת את הגוף והנפש נו, זה מאוד מסוכן, במיוחד של הילדים. כל הפרוצדורות ההתנדבותיות הכפייתיות שעד עכשיו קרו, עוד לא הטכנולוגיה הספיסימיות השטנית של שדה העולמי החדש, רק בדרך הזו הם הצליחו לשבור את בני אדם. השאלה כמה מהכוח הרצון של בני אדם נאבד, במיוחד אלו שעשו את כל מה שהממסד אמר להם לעומת אלו שלא. עוד מדברי יובל נוח הררי, שאומר שבעוד 100 שנה אנשים מדתו יסתכלו לאחור ויראו בבדמיית קורונה וירוס. פרק בו נכנס אורח חיים חדש של מעקב, במיוחד מעקב מתחת לאור, שלפי דעתו זה אירוע חשוב ביותר של המאה ה-21. האפשרות לפרוץ את האדם לחדור מתחת לאור שלו, לקחת ביו-אינפורמציה, לנתח אותה כדי להבין את בני האדם יותר טוב מאפשר הם יכולים לדעת על עצמם. מדע בעזרת המלאכים הנפולים התקדמה קדימה, עכבר שמגלים דרכו אוזן אנושית ושכפול כבשה דולי, וכל זה היה רק לפני בערך 25 שנה. המדע התקדם הרבה יותר מזה. למשל ב-2022 הייתה כתבה שמדענים הצליחו לפרש לגמרי את כל הגנום האנושי, כתבה אחרת שדיברה על כך שמדענים יכולים לקרוא מחשבות, אך העיקר הוא לפרוץ את בני האדם, והכוונה היא לא רק שמישהו ידע לקרוא את המחשבות של בני אדם, אלא גם להחדיר מחשבות והאדם יחשוב שהם שלו, וזה עיבוד מוחלט של האינדיבידואליות ובחירה חופשית. היו אנשים אשר לא העמיקו בקריאת נבואות אחרית הימים של ספרי הנביאים והכתובים בתנ"ך, בסדרת הספרים ילקוטי שמעון מפרשים את הנביאים, דברי הרמב"ם על אחרית הימים, פירושי הרלב"ג, ספרי מקראות גדולות, ולכן כאשר הזמנים הללו יגיעו, הם יחשבו שלא יהיה תקווה לייסורים הללו. ומתוך פחד ואימה יתחילו לבגוד בדרכי השם ותורתו. שימו לב כמה שהם סרטים שמדברים על איך אנשים שורדים אחרי אפוקליפסה. כל זה כביכול הנדסת תודעה להמונים כדי להביא את המציאות הזו, או לפחות את המצב הפסיכולוגי שעומד מאחורי המציאות הזו. והמשפט שמגדיר זאת הוא, תראה הראשון, תיקח את המזון והלבוש אצל האחר, כי העיקר הוא לשרוד. זה היו זמנים לא פשוטים כלל, אלו שיחזיקו בדרך השם ונותו דרך זה שהם ילמדו את התורה, יעבדו על עצמם רוחנית, יתארו את הנפש והגוף והתודעה כמה שיכולים מהנקודה שהם נמצאים בה היום, כי אלו שיאבדו את כוח השיפוט מהבלבול והפחד ויבחרו בדרך השטן, הטכנולוגיות שלו, החיסונים שלו וסדר החיים שלו בהתחלה ירגישו שהם כאילו ניצלו, אך זה לזמן קצר מאוד, כי אז יגיע שיעבוד המוחלט והם יאבד את עצמם גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. תשימו לב למה שקורה היום עם התנועה הפרוגרסיבית, שהיא רק צחוץ של העולם השטני שמתקרב אלינו, זה עולם שגוסס בחטאים שלו. העולם הזה לא יכול להציע לכם שום דבר באמת, לא חיים מאושרים לילדים והנכדים שלכם, תשימו לב.
שהופכים אותם לחולים, משאב מיני ומבולבלים נפשית. בוודאי המערכת הזו לא תעזור לכם בעת זקנתכם. הם עושים את משאבי המזון והמים והאדמה, כולל את האוויר, הכל מורעל על ידם, וכל זה רק הכנה לעולם השטני, שמקרבים אפילו מזון לתינוקות. בשנת 2019, ב-168 סוגי מזונות לתינוקות, מצאו מתכות כבדות, עופרת 95%, קדמיום 75%, ארסן ב-73% וכספית ב-32%. כל הממשלות מושחתות, וחלק מרשת השטנית האינפרנלית המונופוליטית, כל חלקי הסוציום, תחת ידיהם, הם לכן החטאים הופכים להיות לנורמה. תשימו לב איך הבית הלבן בצבעי הקשת של הסדומיים. כעת נבין מי נמצא בתוך הבית הלבן, או בלא מעט ממשלת בתאגידים הטרנס-נציונליים, בארגונים הבינלאומיים, מקדם את כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו, חיסונים עד התחממות גלובלית מומצאת. מי מחדיר את הכלכלה הירוקה ואת הערים החכמות? האם זה נבחרי ציבור או גלמים של מערכת השטנית העולמית? אנחנו נבין איך שדים משתלטים על בני אדם או באים לעולם שלנו בצורת בני אדם. ובעצם הרשת האינפרנלית שכובשת את הבריאה ומשעבדת את בני אדם, מי עומד מאחורי המסכה של השליטים? בואו נבין יחד. מסדרי סוד שונים ותורות אקולטיות להרבה אנשים נשארים בתוך חידה שמביאים סודות אשר משפיעות על העולם שלנו. האם לדעתכם הרייך השלישי באמת פרק והפסיק את קיומו? איזה תפקיד שיחק הארגון אננרבה? ומה לגבי אדם משונה עם כפפות ירוקות שתמיד ליווה את היטלר? האדם המשונה הזה היה נזיר טיבטי, אך האמת הוא לא היה נזיר כפי שחשבו, וגם לא בדרך הגבוה, כחלק ממסדר הדרקון הירוק בטיברית. אננרבה, ארגון שנוצר בשביל לחקור את גזע הארי, הארגון מדעי חשאי. הרבה מיתוסים סובבו סביבו, אך מה באמת קרה? אחד מענפי המחקר של אננרבה היה חקר גלגולי נשמות. הם ניסו למצוא דרך איך ליצור ילודה מודעת בו יכלו לשלוט על מעבר גלגול הנשמות, והמנהיגים הנאצים יכלו להיוולד שוב ושוב וכך ליצור צבא בלתי מנוצח של חיים מתים. יוצא כך שהעולם הוא כלל לא כמו שרוב האנשים רואים אותו. הם אפילו לא לוקחים בדעתם לחשוב שיש גם לא אנשים סביבנו, אלא יש כאלו שיכולים לשלוט על גלגול הנשמות. רב סעדיה גאון למשל כתב נגד האמונה בגלגול הנשמות, אך זה היה כחלק מכתבי ההגנה שלו על היהדות מפני הדעות הפילוסופיות הרבות שהתפשטו באותה תקופה בעקבות תרגום הכתבים היווניים הפילוסופיים לערבית. אך מצד שני בתורת הקבלה אנו רואים לראשונה את האמונה בגלגול נשמות כיסוד באמונה היהודית. הרמב"ן שחי בספרד במאה ה-13 קיבל את האמונה בגלגול נשמות, ובראשו לתורה אף רמז שהטעם מאחורי מצוות היבום נעוץ ברעיון של גלגול נשמות. האמונה בגלגול נשמות במקרה הזה התפתחה והתקבלה על ידי חכמי בספר דברים פרק כ"ה פסוק ה', כי ישבו אחים יחדיו ומת מאחד מהם ובאין לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר יבמה יבוא עליה, ולקחת לו לאישה ויבמה. והיה הבכור אשר תלד יקום על שם אחיו המת ולא ימחה שמו מישראל. כי סוד היבום הוא סוד הגלגול, ובדברי רבי מנחם ריקנתי שביאר את דברי הרמב"ם אמר, וזהו עניין בועז ונעמי. יועד בן לנעמי בפשע של עברו אבן יקרה, שעל ידי היבום נתגלגלה נשמתו של מחלון, בנה של נעמי בבן שנולד לרות, ובועז בשם עובד סבא של דוד המלך, ולכן נאמר שהבן נולד לנעמי ולא לרות ובועז, וכן פרשו רבינו בחיי ורבי מאיר אבו סואלה. יש גם יסוד היבום דרך גלגול נשמות בהזכרת ער ועונן ילדיו של יהודה. ער ועונן בניו של יהודה הוזכרו בעניין בני ישראל הבאים ממצרים וגם בעניין הפקודים. למרות שמתו ללא בנים, לדעת הרמב"ם טעם הדבר משום שנשמותיהם נתגלגלו. הרמב"ם סתם לא פירש במי שהתגלגלו נשמותיהם, ומצאנו בזה מחלוקת, והוא מה? רבנו בחיי כתב, וער ועונן הם התגלגלו בפרץ וזרח כמו שכתוב, ואימת ער ועונן בארץ כנען והיו בני יהודה. גלגול הנשמות הוא תיקון לנפש, רוח ונשמה של האדם שלא באו על תיקונם. ואז צריכה הנפש לחזור בגלגול על ידי תיקונה, ואפילו כמה פעמים, וכן הרוח והנשמה. אולם המתוק מדבש מסביר, וכל זמן שאין האדם מצליח להוליד בנים לעולם הזה, הקדוש ברוך הוא עוקר אותו מהעולם הזה ונוטע אותו, שמביאו בגלגול אפילו כמה פעמים כמקודם עד שיוליד בנים. הסבר המתוק מדבש הוא כדי ללמד לאדם ללכת בדרכי התורה וישמור מצוותיו כדי שיתוקן האדם כראוי. בגלגול זה על ידי עסק תורה והמצוות
ולא ישחק להתגלגל עוד בשביל קיום איזו מצווה, ובעוד שיש באדם נשמה קדושה, צריך האדם להרבות צלם ודמות מלך העליון בעולם, על ידי שהוליד בנים, כי על ידי זה גורם הקדושה תתפשט בעולם ותשרה השכינה על ישראל. לכן גם המצווה העיקרית המקושרת לגלגול היא מצוות ייבום באשת אחיו, כיוון שאח שנותר ללא בנים מי יתצלם, ולא הותיר שריד בנשמתו בעולם, ולפיכך על אחיו להשלים אותו. זו גם הסיבה לחומרת עונשו של עונן, שהשם ממיתו כי אינו רוצה לתת זרע לאחיו, כמי שספר את התורה בבראשית. ויאמר יהודה לעונן, בא אל אשת אחיך ויבם אתה והקם זרע לאחיך, וידע עונן כי לא היו הזרע היה, אם בא אל אשת אחיו ושחט ארצה לבלתי ניתן זרע לאחיו. וירא בעיני השם אשר עשה וימד גם אותו. ולא עוד אלא שבאמצעות הייבום בא בנשמת האב של הגוף בנו ואינו נחשב כמת. לפי הזוהר, זו הסיבה לכך שהקפידו החכמים שלא לקיים ייבום, אלא אם כן כוונת המייבם תורה מכל תאווה, אישית כדי שזרעו, על פי הקבלה מקורו במוח האב. יהיה טהור לשם שמיים ולשם אחיו, ואז תוכל להתעבר בו נשמת האב. כיום חששו החכמים שהייבום לא יעשה בטהרת מספקת ואסרו אותו לגמרי. ובמקומו ישנה החליצה, כאן הסברתי לכם בקצרה מאוד על תורת גלגול הנשמות, אך גם לסטרא אחרא המשתמש בזה למטרות אחרות. תבין מי היו מנהגי הנאצים שיש לא מעט כמותם גם היום. לפני כן נעשה מדרג, תשימו לב, עליו ביור דיברנו על גלגול נשמות, אך כמו שאפשר להבין נשמה, כך אפשר למשוך שד מהספירות הנמוכות. כרגע נבין את המדרג כמה שד או רוח או נשמה יכולה להשתלט על גוף האדם. הדרך הפשוטה היא עיבור או אינקוויזיציה. עיבור נשמה הוא מצב שאדם בעודו בחיים מתעברת בו נשמה, או יותר נכון חלק מנשמה נוספת. ידוע לנשמה 5 חלקים, נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. עיבור נשמה הוא מצב בו אדם תיקן את הנפש של נשמתו, וכאשר הוא מגיע לדרגת תיקון הרוח, ייתכן במקרים, הוא מתעבר בו ניצוץ נשמה אחרת, שבה הרוח טרם תוקנה. זה יכול להיות חלקיק מנשמה של צדיק מסוג זה. בדרך כלל האדם משתנה, מצב רוחו משתנה, התנהגותו משתנה, הבנתו של העולם משתנה. מאת רבי חיטיים וטל הוא מבין את החיים אחרת, מאחר והגיע לדרגה רוחנית שונה ממה שהיה לפני העיבור. הנשמה מרגישה הקלה כאשר היא מתעברת ולא מתגלגלת, זאת כיוון שבעיבור, כפי שהסברתי, רק חלק מהנשמה, הניצוץ שלו עובר לגוף בו חלק אחר של הנשמה כבר תוקן, ולא כל ניצוצות הנשמה מגיעים לגוף בתול שרק התחיל לתיקונו. לכן במקרה הזה, אם אדם חוטא באיבר מסוים, יכול להתעבר בו חלק מרוח רעה שמטמא את האיבר. הדרך היותר חזקה היא ידי דיבוק בו, יש חדירת רוחו של נפטר או יושד בשלמותו אל גופות של אדם, החי והשתלטות עליו. בדרך כלל קורה על ידי איזה חטאים קיים כאלה באופן מכוון, למשל המחשפים, שרוצים ששד כלשהו ידבק בהם בזמן טקס שטני. דרך יותר חזקה היא ייחוז, שכוחות חיצוניים יחדרו לגופו של אדם ויקנו להם בשליטה, שהם דוחקים באופן זמני את זהותו הרגילה. זאת אומרת שהם לא רק שולטים באדם, הם גם מנהלים את חייו במקומו. גם משפטים שאמנים באמריקה הלטינית, באסיה, באפריקה, באוקראינה, נכנסים לטרנס של ייחוז, כדי שבמקום זהותו של השמן הייתה משלטת הרוח. בנוסף, ייחוז זה גם יכול לבוא לידי ביטוי בפרעות, זהות דיסוציאטיביות, שבו יש חלקים באישיות של האדם, שבו הוא מרגיש שהם לא שלו, שבאים לידי ביטוי בחייו. לא מעט זמרים מדברים על זה שבהופעות מישהו אחר משתלט עליהם אחרת, בלעדי אותו שד הם לא היו מוצלחים כל כך. גם היטלר, שהיה אדם ביישן, יכל בעזרת שהיה בתוכו שהשתלט עליו לסחוף בכריזמה שלא הייתה בו המונים עד היפנות המוני. הדרך החזקה ביותר היא שליטה גלגול נשמות. המקובל רבי חיים ויטל אמר על עצמו שהוא גלגולו של המלך חזקיהו, ועל רבו הארי שהוא היה גלגולו של משיח בן יוסף. 200 שנה אחר כך אמר על עצמו רבי שלום שרעבי שהוא גלגולו של הארי. יוצא בזה עוד מגדולי ישראל הצירו על זהותם בגלגולים הקודמים, הם היו מודעים לגלגול שעברו, כך גם הייבום שדיברנו עליו בתקופת קדם, ידעו שבמודעם להחדיר נשמה של נפטר דרך אשתו, לכן גם המחשפים ושרדים הרשעים מערב זרעין וערב רב מתעסקים בפרקטיקה של שליטה בגלגול נשמות, כדי להביא נשמות קדומות של רשעים, ואפילו להכניס שדים במקום נשמות.
לגבי גלגול נשמות נשלט, היטלר האמין שהוא גלגול נשמות של קלינזר, אשר עסק במיסטיקה הנוצרת מימי הביניים, שהתעסק בטקסים שטניים, כולל הקרבת אדם. כפי שתוכלו לראות, גם אלו שהיו סביבו הרגישו שהיטלר היה כמדיום שנשלט על ידי כוחות חיצוניים שמדברים מתוכו. זה היה נראה ברור שמשהו חיצוני השתלט עליו, יצא ממנו זרימות אנרגיה גבוהות, ולאחר ההופעות שלו הוא היה חוזר להיות שקט ומופנם, במיוחד מותש כאילו האקומולטורים שלו נשרפו. היטלר, כשהאמין אומן מדיום בזמן פולחן זימון שדים בהופעות שלו, הפך להיות למנהיג גרם ונישא, שידע איך להשפיע על ההמון. כל מי שנפגש איתו פשוט רצה ללכת אחריו לאש ולמים, ולעשות כל מה שיבקש רק מניפוף ידו. הנרי הימלר, אשר הדגיש שהוא גילוי נשמות של מלך הנריך הראשון, שבתו התחיל לכיבוש של השטחים הסלאביים בתקופתו, המלוכה הפרנקית הגרמנית הייתה בין המעצמות החזקות באירופה. האידיאולוגים של הנאצים היו מסתמכים על סמלים כדי לייצג את שליטת הרייך השלישי עוד 1,000 שנה. בשנת 1936 בכירי מסדרי האס-אס הנאצי הגיעו לארמון ויסבורג, שם פסל של הנריך הראשון, כהנצחה ל1,000 שנה לפטירתו, ולאחר מכן עשו טקס סודי לקבירתו מחדש באותו ארמון. דמות נוספת אצל הנאצים הוא קרל מריה וילגוט. הוא היה צאצא לקלן משפחתי עתיק שידע אקולטיה ומאגיה. העתיקה בימי הביניים האינקוויזיציה הייתה רודפת את המשפחה הזו והייתה הורגת על אשמה בכפירה ומאגיה שחורה, ואילגוט ירש במשפחתו ידע אקולטי רב ויכולות כישוף. אפשר גם מכאן להבין שגם הוא היה נשלט על ידי רוח רע. רושט שעבר מדור לדור, הוא הגיע לדרגות גבוהות בארגון המדעי הננרבה, וילגוט היה אידיאולוג של הארגון. רבים מהיוזמות של הננרבה נצרו על ידו. דמות נוספת בשם פריינס שפייר, חוקר הרייך השלישי של ימינו, גנץ הודי פון סטרנס, מספר על ההיסטוריה של אדם בשם פריינס שפייר, והוא פרסם את כתביו של האיש הזה ומספר על זיכרונותיו מחייו הקודמים. הוא כותב: אני כאילו חזרתי למקום שהייתי בו, זה היה ברלין. ראיתי את אמי ואבי ורק אחרים אלו שלי בחיים אלו אמיתיים, כמו כן גם אישה ושני בנות. נזכרתי גם בשם מתגלה גם פריינס ואיך מתקבל למסדר אס-אס בתור חייל זוטר. לאחר מכן הלכתי לחייל הקרבי של אס-אס, קיבלתי אות של רייך פירר, הגעתי עד דרגת שטורבן פירר, שזה מקביל לרב סרן, ואיך בשנת 1945 נהרגתי בקרבות רחוב בברלין. לאחר מכן התחלתי לאסוף מידע על אנשים בכירים שגם זכרו משהו מחיים הקודמים, כמו שאנטי דאבי, כמו ברבר קרלין, ג'פרי קין, ג'יימס לנגר, וכאלה אנשים ועוד הרבה אחרים. ניסיתי לחבר בין החיים הקודמים שלי בתור חייל אס-אס. בתור עיתונאי בחיים אלו הרבה זמן חשבתי מי הוא היה שטורבן פירר. פרינץ הזה, אבא שנפטר כבר אז לא היה לי אפשרות לשאול אותו, אך אמא שלי חיה, אז שאלתי אותה האם היא מכירה מישהו אחר בשם פי.אף פיירנס חוץ ממני. כמובן לא אמרתי לה שום דבר שנזכרתי, לא רציתי להדאיג אותה, גם לא הייתי בטוח שהיא תאמין לי מיד. היא אמרה שהחבר הכי טוב בילדותו של אבי היה פיר פיירנס. הוא ממשיך וכותב בו: אבי סיפר לה על חייו בגרמניה, כאשר היא אמרה שאותו פיירנס היה שטורבן פירר אס-אס וחי ביחד עם אבי ומת ממלחמה על ברלין. כמעט ולא נפלתי ללא הכרה. כפי הנראה זה הייתי אני. לאחר מספר שנים התחיל לקרות איתי משהו מוזר. החלק של הפיירנס הקודם התחיל לגדול בנפשי, התחלתי להתעורר עם תחושה חדשה לגמרי. הוא ממשיך וכותב שהתחילו לו חלומות בו הוא רואה את אדם שמדבר איתו על צדק, על נאמנות ואמת, הוא מדבר איתו על אבותינו, והכי חשוב על העלים שהוא חיפש אחר האדם הזה שראה בחלומותיו. זה היה הנרי הימלר. הוא הרגיש איך הוא קורא לו כאשר הוא חשב אליו משהו השתנה בו. הוא לא רצה להפוך לנאצי או לקצין אס-אס, כי הוא ידע איזה זוועות הם עשו, אך הוא הרגיש שיעברו עוד כמה שנים והוא כבר לא יוכל לשלוט על הדחף הזה. מדובר על סיפור אמיתי, ויש לו מעט כמותו. הרי זה נושא למחקר, איך אותם מתים משתלטים על גופם של החיים ומכתיבים להם איך לחיות, מקדמים את התוכניות האפילות שלהם ומביאים דור שלם לשאול. אלפי פושעים נאצים עם סיום מלחמת העולם השנייה הצליחו לברוח ממשפט על ידי עזרתו של עודכן תחת השם מבעד צינורות העכברים. מחשבים ומדיום ממרש השתי קיבל כזה כוח עצום, מי עמד מאחוריהם ומי עומד מאחורי סדר עולמי החדש כיום. נתחיל ממחשב קרל חסהופר.
במשפט נירנברג נתנו לו סתם קדוש מעונה, כי מדען שלא ידע דבר בפוליטיקה. לכן הורידו לו את האחריות מהרשות של הרייך השלישי. אך הדוח שנמצא אצל אביו של אודריך פונקנס, שקרל חסהופר, היה לו תפקיד מרושע, אחר הוא היה חבר באחד ממסדרים הסודיים של טיבט. ולא רק זה, היה חבר בסדר טולה ומסדר Brother of the Light, אשר נגרם מסדר וריל. בינו לבין תלמידו היטלר היה קשר מיסטי, זה לא היה סתם קשר בין מורה לתלמיד, זה היה קשר של מחשב ומדיום, בדיוק כמו שמציירים אותם הפרקטיקות האקולטיות, כדי להשפיע על כמות גדולה של האנשים. המחשב צריך מדיום, אשר היה היטלר מדיום, הוא זה שכביכול לאסוף אנרגיה גדולה, ולתכנת את ההמון לרעיון שהוא להחדיר להם שנאה או אהבה, או אגרסיביות, וכל דבר ההשפעה שלו על ההמון הייתה בלתי ניתן לתיאור, זה היה מדיום אידיאלי. בשביל קרל חסהופר, בדרך כלל זו קרל חסהופר יצר את הנאציזם. דרך היטלר רחם על מפלתו של הרייך השלישי, הוא לא עבר משפחת נירנברג, דרך אגב בעיקר, שפטו את אלו שהיו בובות של הראשים האמיתיים של הנאצים, ואלו שרק עשו את מה שאמרו להם. אף אחד לא נגע באמת במנהיגים הנאצים, ואלו שהשקיעו במפלגה הנאצית, כמו משפחת בוש, אז כבר כאן הבנתם שהיטלר בעצמו היה רק כלי בידיים של אחרים. קרל חסהופר סיים את חייו בשנת 1946 כחבר אמיתי של מסדר דרגון הירוק, דרך טקס התאבדות מכוון, תחתו שהוא מקריב את כל המשפחה שלו. כאן אנחנו נכנסים לדוקטרינות הסודיות של הרייך השלישי, איך יכלו מיליוני אנשים באופן קולקטיבי להפוך להיות להמון רוצחים. אף אחד לא דיבר ולא פירט במשפט נירנברג מאיפה היה כל העוצמה של מסדר אס-אס. ניצור את הפנטזיה של גזע הנאצי שהפך להיות למציאות בלהות. מסדר טולה ולאחר מכן מסדר אס-אס, שמש שחורה, שיתפו פעולה באופן צמוד עם הקולוניה הטיבטית בברלין. קבוצה של מחשבים שחורים טיבטים, היטלר היה כל הזמן בתקשורת עם נזיר טיבטי, כפפות הירוקות שהיה לו תואר שומר המפתחות. היו דעות שהוא ידע את הארך להגיע להגרתה, הכוונה לעולמות שהזוהר מדבר עליהם, שנמצאים מתחתנו. לפי תורת הקלה צ'קרה הטיבטית מדובר על שהם בעלה, אך לפי מיתולוגיה יוונית על אדם וטרטרוס. יש מפרשים את זה כמקום בו נמצא גיהנום, גם לפי המיתולוגיה האינדית נקרא מקום פתאלה. הכוונה שהיטלר רצה להגיע למקום מושב של הגיהנום עלי האדמות, שנמצא מתחת לעולמנו בשכבה שנקראת גיא, לפי הזוהר לשם משכו אותו השדים. כמובן הם ירמו אותו שמדובר על מקום בו מאכלסים אותו אלים למחסה של שרידי גזע הארי, המכנים את עצמם סורה, גם לפי התיאוסופיה של אלנה בלבצקה וניקולאי אוריך, אך בעצם השדים רצו שהיטלר יביאו את הקצונה הבכירה ואת ראשי המסדרים למקום מושבם, כדי שהם יכלו להשתלט עליהם לגמרי, ואז בדרך חזרו לצאת מהגיהנום על פני האדמה, ולא לדבר איתם רק דרך תקשור או שליטה. הרוסים שחדרו לברלין, הם עשו שיש טיבטים מתים ששוכבים במעגל מרתף, כאשר במרכז המעגל היה אותו נזיר עם הכפפות הירוקות. נראה שהם עשו התאבדות קולקטיבית, אך מאוחר יותר התגלה אלפי גופות שזוהו כקשורים לעם הטיבטי, ונלחמו לצידם של הגרמנים. מה עשו טיבטים אלפי קילומטרים ממקום מדינתם בחליפה נאצית? בספרו יאן ואן נלסינג, מסדרי יסוד ועוצמתם במאה ה-20, כתב לפי עדויות של פרנס ברטון, היטלר היה גם בונה חופשי של לשכה בשם עידן הזהב, שגם ידוע בתור לשכה מספר 99, שבעצם הכוונה שקיימים בכל העולם רק 99 כאלו לשכות ולא יותר, אשר יש בו 99 חברים, ושם אין מאסטר לאדם לקבל שליטה וכסף בתמורה על כך שנשמתו של האדם תצטרך לשרת את השד הזה לאחר המוות. בנוסף, כל שנה חבר אחד בלשכה מוקרב לשד הזה שקרב בחלפו, מגיע אחד חדש. חברי הלשכה 99 הם איילי ההון והבנקיסטים והגלובליסטים של עולם הפיננסי. ברמה הכי גבוהה כיום העיסוק שלהם אקטואלי כמו שלא היה מעולם, למשל הפורום הכלכלי העולמי וועדות הסגורות של האו"ם. פרס ברטון הדגיש שהיטלר ומסדר טולה היו רק כלי משחק בידי מחשבים שחורים טיבטים. היו אלפי חיילים חדשים של אס-אס שעברו טירניות מיוחדות בתקופת הרייך השלישי, ואחרי שעברו דרך ארמון וילסבורג השתתו לטיבט כדי להתכונן לקרב האחרון, נשדו שראש הננר בוולפרם סיברס שנשמר מתחת לבניין 60 שנה עד שנמצא ונכתב ב-20 בינואר ב-1942, וכתוב שם
אדוני הרייס פירר, הכוונה אין ריגים הדרך הגבוה ביותר של האס-אס. אני רוצה לכתוב לך דוח מהמחלקה הטיבטית שלנו שבחודש האחרון התקדמו בחקר היסטוריות הטיבטי שהייתה כל כך מוצלחת, אנחנו מתחילים ניסויים פרקטיים בגלגול נשמות, לכוון מגוף אחד לאחר, כי קיבלנו מהנציגים שלנו בטיבט וחסו ספר מיוחד לזה, ואני בטוח שהניסויים היו מוצלחים, כי אין לי סיבה לא להאמין לדוחות של משלחת שלנו, שראו איך זה נעשה בעיניים שלהם. לאחר שנסיים את הניסויים אני אשלח לך דוחות מלאים לגבי התוצאות. הדרך הזו פותחת לנו את האפשרות לחיי נצח, להעביר את שמתם של הוגי הדעות שלנו, גופים צעירים האריים. אפשר לנו להחזיר לתקומה את העם שלנו. בנוסף, סיברס כתב שהגוף שממנו נשמה יצא כאשר עברה לגוף אחר צריכה להצטרף לחתיכות קטנות, כדי שלא יהיה פיתוי לנשמה למצוא את הגוף הישן ולחזור אליו. האפשרות של לשלוט בגלגול הנשמות יבטל מחיילינו כל פחד או חולשה. זה יצור צבא בלתי מנוצח של הרייך לאפשרות לקבל חיי נצח, כאלו ילחמו בזעת נפש לעומת לכסף או ליוקרה. הוא מסביר שגלגול נשמות מכוון, אך הכוונה להחליף את הנשמה בתודעה של התינוק ברגע הלידה שלו, ומיד לאחר מכן מקרה כזה האורגניזם מתפתח באופן נורמטיבי. עד גיל מסוים אז הנשמה שהעבירו לתוך הגוף החדש מתחילה להשתלט על הנשמה המקורית של אותו הגוף. הכוונה לא כמו שבורא עולם לוקח נשמה שנפטרה מהעולם ומעביר אותה לגוף חדש, אלא הם לוקחים נשמה מגוף שלא עוברת לעולם העליון, אלא פשוט נכנסת לגוף אחר, שיש בו נשמה שהיא הקורבן, פשוט דוחקת את הנשמה של אותו גוף עד שהיא יוצאת ממקומה, נשארת נשמה שעברה גלגול נשמות מכוון. אז מתחיל האדם להרגיש שמגיעים זיכרונות וחוויות של הנשמה שתחזה בו תהליכו ללא כאב או דם. בדרך זו אפשר יהיה להחדיר נשמה לילדים בכל עת בעולם המיתולוגיה הנאצית בארץ. בהמשך יוכלו להזמין אותם לשרת את הרייך, אך העניין הוא שלפני שהנשמה עוברת לגוף החדש, היא צריכה זמנית להיות במקום אחסון זה. יכול להיות כל חפץ שטעון ברגע של פרקטיקה מגית. הפרויקט הסודי הזה נקרא גם תוכנית ליבסבורג. זאת אומרת שתוכנית ליבנבורג היא לא סתם תוכנית כפי שניסו להציג אותה, שפשוט עשו בירור ואם גידלו ילדים לפי הפרמטרים האריים הגרמנים כדי ליצור גזע טהור, אלא מדובר היה על קורבנות שגידלו בלונדינים עם עיניים כחולות עם דם ארי, שהימלר והמקורבים בסדר סס רצו לעבור לגופים הללו דרך גלגול לנשמות מכוון ולקבל אותם דרך השתלטות, כמו שקרה בסיפורו של פריינס שפייר שהספרתי קודם. חשב שזה זיכרונות מגלגול קודם שלו ולא הבין שזה נשמה שמשתלטת עליו, כי כל ראשי הנאצים והבכירים שלה לא היו הארים באמת כפי שהאידיאולוגיה שלהם דיברה. הם רצו ליצור את מעגל הארי, האנשים שהשליטו בעולם, וזה בעצם מדובר על הרייך הרביעי. מתים חיים ששולטים, אך היו עוד פרקטיקות הקולטיים שהם עשו על עצמם, כמו למשל בשנת 1995 באזור סיבסטופל, עיר נמר על חוף הים השחור בחצי האי קרים, התגלה בית קברות שלם של נאצים שלכל המתים היה חור משולש במצח כדרך של הפעלתו של האסטרובל במוח כדי לקבל יכולת על, כמו למשל היכולת לחזות דברים. מכאן זה מוביל אותנו לעודכן של מסדר אס-אס ארמון וילסבורג. המקום עצמו גם כונה בשם גביע הגרל, בו היה נמצא חנית הגורל. המקום של הארמון וילסבורג הוא מקום סקרלי בשביל מסדר אס-אס בתקופת הרייך השלישי. הארמון היה מקום בו חונכו המצטרפים לשירות האס-אס, המרכז בו התאספו הדרג הגבוה ביותר, ובנוסף הסניף המרכזי של המסדר הפנימי של האס-אס, מסדר השמש השחורה. חיבור מילים די משונה ותיקן של האס-אס, המילה ותיקנוס מגיע מיוון העתיקה, וככה היה שמו של אל של הצעקה הראשונה של הילד הנולד, פירוש אחר למילה ותיקני שבאה המילה ותיקינור שבלטינית לחזות את העתיד, ופירוש נוסף למילה ותיקן קשור לאלה האתרוסקית. האתרוסקים הם עם שחי באטרוריה אשר מזוהה כיום עם טוסקנה, אזור בצפון איטליה של ימינו. אז ותיקה שהיה שמה היא אלה של העולם התחתון שעומדת בין העולם של החיים לעולם של המתים. אחרי מחקר רב שערך הנרי הימלר הוא נעצר בארמון וילסבורג, שם הוא רצה ליצור כמרכז הדת הנאצית החדשה אשר נוצרה במסדר האס-אס. לפי דוחות של הארגון, הנר בארמון עצמו עמד על קווי אנרגיה חזקים, זאת אומרת שאנרגיית האדמה הייתה מרוכזת בו בצורה של משולש,
ואפשר היה להשתמש בו בכל עת שרוצים לטקסים מאגיים, לאותה המטרה שיעד אותה המכשף. המקום החשוב ביותר בארמון היה אמור להיות המגדל הצפוני שלה, שמכוון לכיוון האי המסתורי טולה בארטיקה. במגדל הצליחו לבנות רק את העולם התחתונים שלו. העולם הכניסה הייתה בשם בלגל, או מקום בו היו נפגשים גיבורים סקנדינביים. לפי המיתולוגיה הסקנדינבית היה שם באמצע לפיד אש גדול, ובמעגל סביבו היו אמורים להיקבל כל האוברסט גרופנפירר, גנרלים של האס-אס, היא הדרגה הגבוהה ביותר באס-אס, למעט הנריך הימלר שהחזיק בדרגת רייכספירר אס-אס, והיא מתורגמת כמנהיג הקבוצה העליון, וכל גם הטבעות של גנרל האס-אס, אחרי שהיו הולכים לעולמם יימח שמם וזכרם. אז במרכז העולם היה אזור של לפיד שתחתיו היה עולם אחר, ששם היו מבצעים טקסים של המסדר. מדובר היה על חדר תת-קרקעי של הארמון, למשל חתימת דם של פיטים הקצינים החדשים שהצטרפו למסדר הפנימי של האס-אס. הקרבה לאלים הפגאנים והרבה מאגיה אדומה, הכוונה מאגיה דם, שם היו שורפים את חבריהם של המעגל הפנימי של האס-אס. הוונטילציה הייתה בנויה כך שכשהעשן היה עובר בה, הוא היה יוצא כעמוד שרף, לאחר מכן את האפר שנשאר מהם היו שמים בכלי, והיו שמים על קירות הנצחה. הם היו עולים קומה למעלה מעולם בלגלו, היה עולם אחר בשם מירגרד, שם היו עושים טקסים מאגיים, תוך כדי שחברי המסדר היו במצב טרנס, והנריך הימלר היה מספר להם את האגדות על מלך ארתור והשולחן העגול של האבירים שלו, ושם היה חדר עם שולחן עגול, עם 12 אוברסט גרופנפירר, הגנרלים של האס-אס, אבירים של המסדר השחור, אשר החליטו על גורל האנושות. העולם היחיד, את הקומה האחרונה במגדל לא הספיקו לבנות, הוא היה מסמל, לפי המיתולוגיה הסקנדינבית, את עולם האלים, אסגרד, אך הם לא הצליחו לממש את זה בשנת 1945. הוציאו את כל הדברים בעלי הערך מהארמון, והארמון עצמו, לפי פקודה של הימלר, פוצץ, אך עם זאת אולם בלגלה ואולם שמעליו אבירי השולחן העגול של האס-אס הצליחו להשתמר על הרצפה של אולם שלחון עגול. נוכל לראות את השמש השחורה עם קרניים שהם בעצם 12 רונות של ניצחון סמל ושל סדר החדש של הנאצים. על אף שהארמון פוצץ, החדרים הפנימיים נשארו שלמים, קפואים במקום, מחכים לאדונים שלהם. מכאן אנחנו מגיעים לניאו-נאציזם המודרני, ארגוני הגאווה הלבנה, יחידת אטום וואפן, מסדר 9 זוויות המעגל הארי, צוות 221, המחלק את המבצעים המיוחדים של אזוב שנמצאת באוקראינה, תנועה הנציונל הסוציאליסטית NSM בארצות הברית ועוד. אך יש גורמי השפעה רציניים יותר, והם צאצאים ישירים של מנהיגים ובכירים נאצים שמעולם לא נשפטו והיגרו לארצות הברית וספרד או לאירופה, ואפילו מספר לישראל. הם התקדמו בהדרגה לדרג העליון בכלכלה, בפוליטיקה, ברפואה, בחינוך, ועוד לאותן משפחות נאציות שהיו להם את האוצרות של הרייך השלישי, שאפשרו להם להפוך לאותם למיליארדי דולר בבנקים. השוויצרים כמובן עזרה מהשדים והנפילים והמלאכים הנפולים שעזרו להם לעלות לפסגת העולם באום. בפורום הלאומי הכלכלי לנאס"א, לאיחוד האירופי, למועצה האירופאית, COE, לארגון הסחר העולמי, לקרן המטבע הבינלאומית, לארגון נאט"ו, לארגון הגירה הבינלאומי ועוד ארגונים בין ממשלתיים. והשאלה למה אנשים מסכימים לזה שראשי מסדרי סוד אילומיניסטים ודרגות הגבוהות של הבנייה החופשית, מסדר גולגולות ועצמות, מסדרי רוזנקריישן החדשים ועוד מסדרים שנמצאים בהם עמלק וצאצאי הנאצים, וגלגולי נשמות של בכירי מסדר אס-אס, שכמה מהם גם עם רוח של שד ולא של אדם, ישלטו ויכוונו את העולם לסדר עולמי החדש של השטן, שנמצא בהתקשרות איתם. הרשת שלהם כל כך רחבה שנציג מטעמם נמצא בכל בחירות של כל מדינה. מה לדעתכם גרם לכך שיש יותר אלימות בעולם עד שזה הפך להיות לנורמה, במיוחד מבני הנוער? למה ערכים של כבוד לזולת ומידות הטובות הם לא חלק מהאופנה? כמה הפגנות אלימות, כמה כאוס מכוון כמו בצרפת, נראה שהנדסו באופן מלאכותי את האנושות כדי שישנאו זה את זה ויבקשו מוות. מאז ימי קדם כוחות השטניים נלחמו נגד נשמת האדם, והיום בני אדם בגלל חוסר מודעות של אותם הגורמים שמעודדים אותם לאלימות ומלחמה עוזרים לכוחות השטניים יותר.
בואו נסתכל לעובדות. 19 שנה לאחר מלחמת העולם השנייה, מדענים ובכירים נאצים כבר היו בתפקידי מפתח. ויודעים רבים דרך מבצע מהדק נייר, בו ארצות הברית לקחה לאחר מלחמת העולם השנייה, אותם עליה כי ראתה בהם את הנכס החשוב ביותר של הרייך השלישי. אך מה שאנשים לא יודעים, ואני נסעתי להרבה מדינות, על אף שזה היה למטרות אחרות, מה שאגיד לכם את זה, בדקתי, והוא בממשלת ארצות הברית 20 חברי קונגרס בנאטו, 189 גנרלים וקצינים, כך גם 1,118 פרקליטים בארצות הברית, 244 מנכ"לים ועוד אלפים ששירתו במשטרה בארצות הברית, ובארצות הברית יש 939 כנופיות אקסטרמיסטיות שרובם היו ניאו-נאצים. מתוך דוח של ה-FBI מאוקטובר 2001 עד מאי 2008, יותר מ-200 יוצאי מלחמה שחזרו מנקודות חמות הצטרפו לארגונים כמו קו קלוקס קלאן ו-NSM שהזכרתי קודם, הנציונליסטים, הסוציאליסטים. לפי הפרקליטות של פולין בשנת 2014, כמות הפשעים שנעשים על ידי ניאו-נאצים גדלה פי 2 לעומת מה שהיה בשנת 2013. יש 427 תיקים בהונגריה. בשנת 2013 הבית המשפטי החוקתי המדינה הורידה את האיסור בשימוש בכל סמל נאצי או קומוניסטי, וכעת לא מעט צלב קרס שמסמל מאושר מנפנף בערים לגבי אנגליה. בשנת 2011 נוצרה מפלגה בשם אנגליה מעל הכל, בריטן פרסט, פועלת כנגד איסלאמיזציה של אנגליה, אך עם זאת אותה מפלגה היא נציונלית ומקדמת תזיסים אנטישמיים, והם עובדים יחד עם התנועה הנציונלית, שארגון ניאו-נאצי שמצוטט את היטלר, במדינה מתחילים לעשות אזכרות לנאצים, רואים אותם כגיבורים תוך כדי שהורסים מצבות של חיילים שנלחמו במלחמה למען שחרור העולם ממלתעות הנאצים בפינלנד. יש קפיצה גדולה של תנועה ניאו-נאצית לקראת סוף שנת 2019. התנועה הרדיקלית, הפינים האמיתיים, תמכו 20% מאוכלוסיית העולם. מדינת קרואטיה מתחילה להיות גם תנועה נציונלית שמקבלת תעוזה, תנועה אולטרה ימינית מקבילה לתנועה אוסטאשי שהייתה בקרואטיה במלחמת העולם השנייה. הייתה ידועה במעשים אכזריים במיוחד לגבי לאומים אחרים, במיוחד נגד סרבים שהרגו מאות אלפי אנשים ועשרות אלפי יהודים עבריים, והאכזריות הזו לא נגמרה עד היום. והכי גרוע הוא שבשנת 1991 התנועה הניאו-נאצית האולטרה ימינית הזו קיבלה לגיטימציה כתנועה פוליטית חוקית. במדינת בולגריה במשך 12 שנים האחרונות בעיר הבירה סופיה עושים טקס לפידים בשם לוקב מרש כזיכרון לתנועה הנאצית הבולגרית וקשרי אליאנס שהיו עם הרייך השלישי. הצעירים מציגים באופן בוטה ופומבי את הקשר שלהם לקבוצות ניאו-נאצים. במשך 20 השנים האחרונות נפגעו לא מעט בתי כנסת מציגים באופן גורף צלב קרס וסמליות נאצית באצטדיונים הבולגרים. במדינת שוודיה בשנת 2014, לפי דוחות המשטרתיים במשרד הביטחון של שוודיה, היו יותר מ-3,000 צעירים שהיו בקבוצות אולטרה ימיניים נאצים בהשוואה לשנת 2013. הכמות גדלה ב-24%, מאות מהם לפי דיווחים של סוכנויות החשאי הם מסוכנים במיוחד לציבור. באינטרנט כמות האתרים ניאו-נאצים ואולטרה ימיניים נהיית יותר מ-16,000 וההשפעה שלהם רק גודלת. ומה לגבי שוויצריה? יש בה לא מעט מגפות פוליטיות עם נטיות ניאו-נאציות ואפילו ניאו-נאציות בגלוי. לפי דיווחים של משרד הביטחון של שוויצריה יש כ-900,000 איש שקשורים לקבוצות האקסטרימיסטיות הניאו-נאציות במדינה. באיטליה בשנת 1995 היה שורה שלמה של תנועות לא מפלגתיות ניאו-נאצים וניאו-פשיסטיות רדיקליות. שם יש גם סניפים של תנועות אירופאיות ניאו-נאציות, תנועות גזעניות רדיקלית אולטרה ימניות נציונליות. והגעתי גם לקנדה. יש תנועה בשנת 2015, יש איחודים, סטרוקטורות שונות שעובדים יחד שהם ניאו-נאצים בעלי אידיאולוגיה ימינית רדיקלית, ובזמן הזה יש לא מעט מחאות שמי שמארגן אותם זה קבוצות ניאו-נאצים. תחשבו מי מארגן בישראל את המחאות הממוננות כיום בין 1920 ל-1930. יש באופן פעיל עד היום את קבוצת הקו קלוקס קלאן שפועלת במדינה. נסיים בלטביה. מ-1995 עד 1996 בחוק של לטביה צמצמו את התמיכה לניצולי השואה, ויוצאי הגטאות בשנת 2012 בעיר באוסקה שבלטביה שמו מונומנט להזכרה. קציני האס-אס עשו פשעי מלחמה
נגד האנושות כלפי אזרחים שוחרי שלום של רוסיה ואוקראינה ובלרוס, והממשלה הלטביה ממשיכה להגן ולהצדיק את מונומנט הזיכרון של קציני האס-אס. מדינת ליטא כל השנה יש שני טקסים ב-12 בפברואר בעיר קלאנס, ב-11 במרץ בווילנה, העיר הבריאה, ושם יש המון שיוצאים עם דגלים עם צלב קרס וגולגולות וצועקים הליטא בשביל הליטאים. כפי שאתם מבינים, תנועת ניאו-נאצית רדיקלית תופעה מגיעה גם לנורווגיה. יש מספר קבוצות אקסטרימיסטיות שפועלות מתוך דעה נציונלית וגזענית, והמיוחדות שלהם זה ביטוי מאוד בולט אנטישמי. גם ספרד בשנת 2013 היו 150 פוגרומים. רק במדריד לפי דיווחים משטרתיים בשנתיים האחרונות נעצרו 700 חברים אותם תנועות, והמשטרה הספרדית מודיעה שמחאות אזרחים עבירות יותר ויותר מחאות אלימות. צריך גם לציין שארצות הברית כיום היא המשדר המרכזי בעולם של התרבות, היא מהנדסת תודעה המונית, יש אמריקניזציה של כל לאום בכל מדינה, אך דרך אמריקניזציה קורה עוד דבר, וזה פשיזציה נציונליסטית על ידי סרטים, משחקי המחשב שאמריקה מפיצה בעולם. יוצרת תודעה קרימינלית אצל הצעירים משנת 1974, כמות הרצח באוכלוסייה ירד משנת 1980, התחיל לעלות, ובשנת 1997 כמות הרציחות מכוונות גדלו משמעותית. ובשנת 2011 עד 2014 היו כבר 16,000 רציחות מהצד של קבוצות ניאו-נאציות. הקבוצות הללו גם היו מתאגדות דרך תת תרבות משלהם, כולל מוזיקה, ויש לפחות 180 זמרים גרמנים ואמריקאים משתתפים בפסטיבלים שלהם שיוצרים שירים בעלי תוכן רדיקלי נציונלי. כך בשנת 2014 היה שנה שבה קידמו בעולם המוזיקה בשם מוזיקת רוק ימינית. בשנת 2014 בעיר ריגה בלטביה היה מחזה תיאטרון בשם קוקורס הרברטס קוקורס, אשר נתנה שבחוות לטייס בשם הזה יחידת רייס שהרג יהודים רבים והרבה ילדים. מה שתיארתי לכם כאן זה גיגימוניה תרבותית. התרבות שלנו עברה תהפוך לנציונליסטיות ופשיסטיות רדיקלית. לא מדובר כאן על פשיזם מאוזן אלא אקסטרנים, זה בכל מקום. גם בישראל אתם צריכים להבין שהשמאל בישראל הוא תוצר של קבוצות נאציות במסווה שמממנות אותו, כמובן שהם מרמים את רוב האנשים שהצטרפו לשם שלא ביניהם את הכוונות האיטיות של אותם תנועות שמאל שהן בעצם נציונליות רדיקליות נגד עם ישראל. במסכי מחשב היום אין ערך לחיים, ודמויות שליליות מוצגות בתור גיבורים חיוביים שהשחקן עושה אסוציאציה שלו עצמו איתם. למשל משחק מפורסם וולפנשטיין בו מראים את האקולטיזם הנאצי, הגיבור בעצמו של המשחק או אנטיגוניסט. היום מה שאתם רואים בעולם דרך התנועות הניאו-נאציות שקמות הם בעצם לגיונרים לעתיד של מסדר אס-אס החדש, חיילי הסדר העולמי החדש והרייך הרביעי. אלו בעלי הנטיות הרדיקליות והפסיכולוגיה האלימה שהונדסה מילדותם. והכי חמור שגם בישראל יש נכדים ונינים של ניצולי מלחמת העולם השנייה שחוברו לתנועות רדיקליות ניאו-נאציות שמתחבאות מאחורי מושג שנקרא שמאל ופועלים כרדיקלים. כפי שאתם מבינים, מי שממן ומנהיג את כל התנועות הללו זה אלו שעשו עסקה עם השטן, אלו שהבינו איך שלשלוט בגלגול נשמות מכוון דרך מגיה טיבטית, וכיום אותם נאצים חוזרים ומקימים את הארגונים הניאו-נאצים, ואותן משפחות שמימנו את הנאצים בגרמניה מממנים את התנועות הרדיקליים. בכל העולם חלק מהמנהגים בנקאיים הגדולים, אנשי צבא, בעלי תאגידים, הם בעלי רוח של שד, כולל המשפחות העשירות בעולם כגון בושים, בולטון, רוטשילדים, קלינטונים, ברוכים, ועוד שנמצאים כראשי הבונים החופשיים והאילומינטים, והקבל, ועד ה-300, ועוד יש לא מעט דימויים ומחשבים, ועוד היום ממשיכים לעשות את הפרקטיקה הזו מסודי סודיות, והרבה אנשים כמעט ולא יודעים כלום לגבי כוחות הסתרה האחרה. הם גם לא מאמינים בקיומם, וזה החולשה הכי גדולה שלהם. תתעוררו לראות שאנחנו חיים בעולם לא מתוקן של מלחמות, אלימות, אנשים חיים בתנאי הישרדות, במבוך העכברים, בתחרות בלתי נגמרת. אתם צריכים להבין שכיום מי ששולט בעולם שמלא, כשבכל מדינה הם אלו ששולטים בראשי הערב רב. הם החיים האמיתיים שקמו בגלגול נשמות, מכוון הרוע מאוד מאורגן, ואלו שמרכיבים אותו כל הזמן ושפרים את המיומנויות שלהם. וזה בשביל ליצור מציאות בתנאי הגיהנום, בשביל כלל תושבי העולם. הם משתמשים בחוסר המודעות שיש לרוב האנשים שמתנהגים כעדר כבשים, שמקבלים כל דבר כמובן מאליו, אם זה מגיע מתקשורת או מבעל סמכות ממסדי או פוליטיקאי בעניבה. הם ייצרו לאנשים מציאות בו יש להם הרבה מאוד חלומות שהם עובדים בשבילם.
עד כדי כך שאין להם זמן לחקור את המציאות שסובבת אותם וקולעת אותם. תזכרו על מה שדיברנו בתחילת הדרכה עם קלאוס שוואב והפורום העולמי הכלכלי והארגונים שתחתיו. תזכרו מה הם רוצים ליצור בעולם במהפכה התעשייתית הרביעית, הכלא הדיקטטורה האלקטרוני. עכשיו אתם מבינים מי מקדם את זה? השד שבתוכם הוא הנשמה של בכירי הנאצים האקולטיסטים השחורים. חיים מתים שפועלת מתוכם, המטרה שלהם זה שהמלחמה בעולם לא תפסיק לעולם, שיהיה יותר כאב וצער, כי זה אנרגיה שהם צריכים. לכן חשוב מאוד שתכירו את ההיסטוריה האמיתית של העולם ומה שמתרחש. אתם צריכים ליצור חזון חדש, וזה לפרוץ את המטריקס שסובב אתכם, להתעורר לעולם האמיתי, לגלות את הכוחות האפלים שעומדים מאחורי הנאצים, מאחורי האבירים הטמפלריים, מאחורי האילומינטים, מאחורי הישועים והאפיפיור השחור והאפור שפועלים גם היום בכל העולם, במיוחד בישראל. אם תדעו יותר מכל זה, תוכלו לחזות את העתיד האפשרי וכך למנוע אותו. יש לנו עוד זמן כדי ליצור עתיד אחר בשבילנו ולילדינו. לא צריך לתת למתים וכוחות האינפרנליים לשלוט בחיים. כעת נבין איך אפשר להתחיל להתמודד איתם. הרי מדובר על מלחמה רוחנית בשחמט של העולם המעשה בו אנחנו חיים, ולכן אחד המטרות של הסטרא אחרא היא כמה שיותר לבטל את הקדושה שבורא עולם טמן בנו, ולטמא את הגוף והנפש והנשמה שלנו, כדי שדרך עיבורים כוחות הטומאה האינפרנליים יוכלו להידבק בנו, בעצם לקלקל את האדם. המטרה הסופית היא להכניס שבב למוח, כדי שיוכלו לפתוח דרך על ידי הפעלת האסטרבל בראשנו, לאשר לשד להיכנס לתוך האדם ולשלוט בו לחלוטין. זאת אומרת שהמתים יחליפו את החיים. אך יש עוד דבר, הוא לשנות את הגנים שלנו, משם הוויה שנמצא בהם לשם טומאה, ולנטרל את היכולת שלנו להתפתח לצורה שאלוקים תכנן שיהיה אדם. הכוונה שלא נצליח להגיע לבוגרות רוחנית. מדברים לא מעט הפוליטיקאים הכלכליים המדענים בעולם כמובן, עקב דבריו של קלאוס שוואב והפורום הכלכלי העולמי על נושא הרעב המתקרב. אך המטרה פה היא אחרת, לא בדיוק קשורה למזון, ואני אסביר מדובר על מידע שמסתירים אותו. הרי שום דבר לא אמור להפריע לאליטה לקדם את התוכניות שלהם. הנושא זה קיבל שם והוא הקוד הקדום. גיידו אבנר והיינץ שרץ, שני חוקרים שוויצרים שנזכרו על ידי פארמת ענק סיבה גייגי בשנת 1980, הם עשו ניסויים עם שדות אלקטרומגנטיים. החוקרים שמו זרעים באדמה, מצמחים שונים כמו תירס, עגבנייה או שועית. הם עקבו אחר הגדילה והצמיחה של הזרעים, ותוך זמן קצר החוקרים הגיעו לתדהמה. הם ראו שינוי דרסטי בזרעים, וברגע שגילו את הזרעים תחת השפעה אלקטרומגנטית, הפנוטיפ של הצמחים השתנה לגמרי. צמח התירס גידל ב-12 בענף אחד כמו שהיה בזמן הקדום, ומצאו במקסיקו זן שכביכול נכחד. ותבינו, יש הרבה צמחים שכתובים כנכחדים, וזה בעצם צמחים שאנו מכירים, שלא התפתחו עד הסוף וקיבלו שם אחר. אך אם כך היו מתפתחים עד הסוף, הם היו עתה כביכול הזן הנכחד. בעצם אנחנו אוכלים מזון לא מפותח עד הסוף. הגמרא בסוטה ל"ד אומרת שאשכול ענבים שהביאו מרגלים היה במשקל השווה לנפח 960 סאה. לדעת הרב חיים נאה שנפח שיעור ביצה הוא 57.6 סמ"ק, לפיכך לדעתו שיעור סאה הוא 8.3 ליטרים, ולדעת החזון איש ששיעור הביצה הוא 69.53 סמ"ק, נמצא ששיעור סאה שהוא 144 ביצים הוא 14.3 ליטר. יוצא עם ליטר לקילו, אז שגודל אשכול ענבים היה בין 7,968 קילו לפי רבי חיים נאה עד 13.728 קילו. מדובר על אשכול ענבים ענק, במיוחד הרבה מעבר לגודל של אדם. יש גם האיור המדמה איך לוקחים ענב אחד שהוא היה בגודל של אדם, אז מה לומר על אשכול שלם? זה הצורה הטבעית של הפרי הזה. אותו דבר לגבי דגים, היה ניסוי על דג קוויאר פרל, אחרי שגידלו אותה תחת השפעה אלקטרומגנטית, היא התפתחה אחרת לגמרי, הרבה יותר טוב, כזו שרק לפני 150 שנה ראו בפעם האחרונה. הדג נהיה הרבה יותר גדול, וחלק התחתון התרחב והדג נהיה חזק יותר. כך גם לגבי צמח שרח, שהיא כבר לא קיבלה צורה של מניפה, אלא גוש סגור של עלים ארוכים שהיו ידועים לנו רק בתקופות קדם. כמות הכרומוזומים בצמח גדלה מ-36 ל-41. הסרח הזה קיבל צורה כמו צמח שנכתב כזן נכחד, רזונן וירקונג. בעצם הוא תמיד היה סביבנו, רק לא אפשרו לו להתפתח לצורתו האמיתית.
החוקר ורנלד אוסבול עוד בשנת 1933 עשה דוקטורט בו כתב על חקלאות אלקטרונית. מדובר היה על שדה אלקטרומגנטי סטטי שבזכותו היה גידול רב של צמחים והחקלאות. אז לאוסבול בשנת 1933 לא היו עדיין את הטכנולוגיות המתאימות שהיו ב-1980, וכבר אז היו יכולים לגדל את החקלאות על ידי שדה מגנטי אלקטרוני סטטי ולאפשר לצמחים להתפתח הרבה יותר. אך כבר בזמן שלא היה אפשר לראות שכמות המינרלים בצמחים השתנתה, וזה היה רק ההתחלה הניסויים שבאו אחר כך על צמחים, מיקרובים ודגים. חוקרים גרמנים מצאו שבקטריה, הלובקטריום הלוביום, תחת השפעה של שדה מגנטי חשמלי, התחילו ליצור רודופסין, שגרם לבצע פוטוסינתזה. כאשר הם עושים זאת רק במקרה של סטרס, בקטריה גם הצליחה לפתח סיבולת גדולה למלחים. הם יכלו להתקיים חיים בתוך קריסטל של מלח במשך 5 שנים במקום 3 חודשים באופן רגיל. החוקרים הצליחו גם להחזיר פטריה שהייתה רק בזמן הקדום בשוויצריה, קראו לו סקופולריוסיס הלופילי. הוא הביא יכולות פנומנליות וסבילות למלחים ופנוטיפיים. גם החיטה גדלה מהר הרבה יותר. במקום 7 חודשים, תוך 4 שבועות אפשר כך לקבל חיטה גם באזורי אקלים אחרים. כמה נזיקים פחות יכלו לפגוע בה, כך יבול גדל ב-300%. לא ניתן להפריח את הקוד הקדום. היו לא מעט ניסויים לגביו, במיוחד בתאגיד סיבגגי, שכיום נקראת נוברטס. היא רשמה על עצמה 2 פטנטים, אחד על דייגות ופטנט שני על עיבוד חומר ביולוגי. ואחרי 20 שנה תאריך התפוקה של הפטנטים נגמר, וכל מי שרוצה יכול להשתמש בהם בחינם. הקבוצות החוקרים מטעמם של התאגיד הפסיקו את פעולתם בשנת 1993. העיתונאי שדיברו על כך מנעו מהם את האפשרות לפרסם את הגדלית הזאת. המקורות היחידים שיש לזה 2 הפטנטים הללו, דרך אגב גם העם. החיטים השתמשו בגידול חשמלי, הם העמידו עמודים מתחת בכל אזור חקלאי שלהם כדי למשוך חשמל לאטמוספרי. ככה הם עשו גידולים רבים מאוד. רוב האוכלוסייה החיטית היו עובדי אדמה, הכלכלה התבססה ברובה על חקלאות, והיבולים הנפוצים ביותר היו חיטה ושעורה. בספר הקוד הקדום של העיתונאי לוס ברגין הוא כותב על אלטרנטיבה להנדסה הגנטית, מה שהחזיר עניין הנושא הזה. מה שרציתי שתבינו שאפשר לשחזר את הגנים דרך הנדסה הגנטית. האליטה מנסה להרוס את הבריאה, לעשות אותה בחסר, את הדגים, את העופות, את הצמחים, ואפילו את האדם עצמו יש דרך חזרה. הם לא יכלו לגרם להרוס את הבריאה, ואפשר לחזור למצב הטבעי שהבורא ברא את העולם. אפשר לקרוא לזה קוד קדום, הקוד שלפני המבול, או הקוד שהיה בבריאת העולם. כל זה מעולם לא נעלם, אף על אף שמרעילים את האנשים במים ובאוכל, מרססים אותם, מחדירים חיסונים עם מתכות, מכניסים רעלים מצעצועים ועד לכלי מטבח. עדיין זה אכן גרם לאנושות במהלך 150 שנה האחרונות להצטמצם בגובה ההתפתחות השכלית. האטה, מערכת החיסון נחלשה, שגבת ההוראה של האדם נהייתה דלילה יותר. אני רוצה לציין דבר נוסף, שהדור השני למשל שצמח השרח חווה רגרסיה. זאת אומרת שאם הראשון גדל בצורה אחרת עם 41 כרומוזומים, הדור השני חזר להיות 36, ושוב חזר לצורת המניפה. כך גם הדור השלישי והרביעי. מה שהיה בדור הראשון בעקבות השפעה השדה האלקטרומגנטי החשמלי לא נשאר דבר. על מה זה אומר? שהאליטה כבר יצרה כיפה אלקטרומגנטית עם גלים מיקרונים סביבנו, שהורסים את ההתפתחות והתקנת. אכן חיים בתוך העננה הזאת. תבינו שהדור 5G וה-6G וגם G7 שיהיה לאחר מכן זה מערכות אלקטרומגנטיות מסוכנות, שככל שהן מתפתחות הן מעצימות את היכולת שלהן להשפיע על הגנים של האדם ולהרוס אותם, לצמצם את ההתפתחות הטבעית של האדם. לא פשוט הדבר. העניין עם הגרפין אוקסיד החלקיקי, הננו מתכות שמוצאים מרססים מהאוויר או מחדירים דרך חיסונים ומזון, זה רק כדי להפוך את האדם לקולט טוב יותר של הגלים, להשפיע חזק יותר על הגנים שלו, כדי שלא יוכל רוחנית וגופנית להיות כמו שהבורא רצה שיהיה, אלא משועבד, חלש ומוגבל. גם המעדן הצרפתי ג'וסטין כריסטופו קיבל עניין רב בשנת 1925, כאשר גידל ירקות בעלי ממדים ענקיים. זה קרה בזכות מכשיר שהוא פיתח שהביא ממדען רוסי בשם ספיכנוב, ששחזר מכשיר בשם
וגיטו טומטו, שהמציא שלו היה אלברט אפטלום. בשנת 1883 זה היה זמנים של טכנולוגיות גבוהות במיוחד, שבהמשך ירביעו מאיתנו, אך תשימו לב על טכנולוגיה שגורמת לגידול ירקות, ועל ספיכנוב, אף פעם לא שמענו כי לא יגלו לנו על טכנולוגיות שיכולות לעזור לאנושות, כמובן חקלאות חשמלית, שתוכל להכיל את כל האנושות ללא שום בעיה, אך הפורום הכלכלי העולמי מונע ממנה להתפתח כי הוא רוצה שיהיה מחסור ביבול ושיתפתח רעב בעולם, שהוא מלאכותי כדי להביא לאנשים מזון תחליפי, כמו למשל חלבון מחרקים ותולעים, או אוכל מודפס. הם לא חושבים על כך שהלחץ שהם מפעילים עלינו יגרום לאנושות להגיע לתוצאה הפוכה ממה שהם מצפים. הם פוגעים על ידי טכנולוגיית התדרים שלהם בגנים ובהוראה. הכוונה העילה שורבת את האדם, וכך בעצם זה מאפשר גם לכוחות אינפרנליים בקלות יותר לחדור בעיבור לאיברי האדם ולהחליש אותם או להיות פרזיטים מנטליים שגורמים לאדם לחתור ולסטות לגמרי מדרך הבורא. עד שינוי פנימי מוחלט כאלו אנשים קל מאוד לשעבד אחר כך ולשים בגיטרות האלקטרוניות. שתשימו לב שמדובר על אלקטרוני, לא רק המצלמות המעקב והרובוטים הזדעתיים מלמעלה, החיישנים והשבבים, אלא גם תדרים שמכניסים את הגנים והופכים את האדם למוגבל ביותר. כדי להתמודד עם זה ולהחזיר מלחמה רוחנית צריך להשתמש לתקן את האורה ואת התדרים הפנימיים, למשל דרך תפילין. הדרך הזו עדיין לא תתקן את הגנים שלנו מהארץ שכבר היה כמובן, גם זה אפשר, פשוט צריך לעשות את זה בשלבים. אנשים נמצאים כמעט בקריסה רוחנית ונפשית, לכן צריך מהמקום שאנשים נמצאים להתפתח. אז הרעיון כאן זה לא דווקא העילה, אלא ההפעלה יותר חזקה של ההצטרבו בראשנו. כדי להתחבר לתת המודע ודרכו לעל מודע שלנו זה דורש פרקטיקה אחרת. אך צריך שהמקורות הללו יחברו אותנו לדרך הקדושה, זאת אומרת ההפעלה של הפאזה הרוחנית שנמצאת בנו. תחילה נכון לשים תפילין של רש, ולאלו שהתחתנו גם תפילין של רבנו תם. אחרי שאדם מקדש את עצמו יש תפילין לפי שיטת שימוש רבה, ולאלו שהם תלמידים של מקובלים צדיקים ובשבורם בלבד. תפילין של הרב"ד, כל תפילין מחזק את ההוראה בשביל העבודה הרוחנית. בפאזה של הסתרבל, הכוונה תותפות בין העיניים, את רש"י ורבנו תם אפשר להניח ביחד, ואפשר זה אחר זה. יש לנו מלחמה עם כוחות אינפרנליים, שמטרה שלהם להגביר את היצר הרע באדם והדחפים הפנימיים, על ידי עיבור חלקים של הסטרא אחרא בחלק הרוחני שבאדם, וכך להטות עוד ועוד חלקים מהאדם אל הטומאה היותר חזקה. לכן צריך להפסיק את ההשפעה שלהם ואפילו להתנתק מיניקה שלהם באדם, שחוסמת את האדם מתפילה, מחזרה בתשובה, מללכת בדרך השם ומשייכת אותו לחטאים עד עיבוד הדעת ולכפירה. מבואר בזוהר שעל ידי הנחת התפילין משלים האדם עצמו להיות בדיוקן העליון, לפי שראשו עם צווארו עשויים בצורת האות י', וחמש אצבעותיו שהם עיקר כל יד אינם בבחינת האות ושתי הידיים פעמיים האות ה', וגופו בצורת הוו. נמצא שהאדם עשוי בסוד שם הוויה, אלא שחסר בו כוסו של יוד, שהוא סוד חיבור כל היקום הרוחני והגשמי לאור האינסוף. כשמניח תפילין על ראשו, שהוא האות יוד, מקבל כוסו של יוד, הצינור מחבר אותו לאור האינסוף ומזרים אל תוכו את טהרת הבורא. כעת נבין את הכלי הפנימי שאיתו אדם צריך לעבוד בשביל להתחיל תיקון פנימי וחיזוק הכוח הרוחני הפנימי שבו כנגד הכוחות האינפרנליים סביבו. תשימו לב לאיור, זה לעומת זה עשה בורא עולם. יש את עולמות הקדושה, עולמות הקדושה נקראים אביה, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. ככה בורא עולמות טיפך הקדושה נקראים עולמות הטומאה. לכן מצד שמאל אתם רואים איך כוחות הטומאה פועלים, כמובן באופן פשטני. יש עוד דברים רבים שהם עושים שלא מוצגים כאן, וזה איך זה מתקשרים עם שדים דרך טקסים מאגיים וטומאה, ועל ידי זה מפעילים את האסטרובל ומתחברים לכוחות הסטרא אחרא ומופעלים על ידם עד כדי שליטה מוחלטת. לעומת זאת, בצד ימין אתם רואים את תחילתה של הדרך בו כל אדם מעם ישראל צריך להתחיל ללכת בה כדי להילחם בכוחות הטומאה האינפרנליים, כי כולנו נמצאים באותה מלחמה, גוג ומגוג. זו מלחמה רוחנית שמשפיעה על כל אחד מאיתנו, ואם אדם לא יפעל לבסוף הוא יקלע בתוך מציאות דיסטופית טוטליטרית בלי זכויות אנושיות כשבועה,
מלחמה, יש לנו משימה מעתה בורא לעשות תיקון דקדושה בעולם, וזה כל אחד מעם ישראל הוא צריך להיות חלק במצווה השם. זה אומר שאם מתרחשת מלחמה על התודעה והנשמה של כל אחד מאיתנו צריך להגן מפני התוקפים. לכן כפי שאמרתי קודם, התפילין זה כלי שמטרתו היא להגביר את הביואנרגיה של האדם. גם יש צילומים במצלמה קרליאנית לכך שהנחת תפילין משנה את צבע ההוראה לצבע סגול, ומשם צריך להפעיל את האצטרובל בשביל חיבור לכוחות הקדושה שמתחיל עם התפילין, ומשם חיבור לצדיקים, שהוא נעשה על ידי תפילות שבהם חיברו התפילה הצליל ותדרים שיש בה את היכולת להשפיע על נפש האדם ובכלל על עולמות רוחניים, שזה בעצם גם כלי מלחמה שיש לכל אחד מעם ישראל נגד הכוחות האינפרנליים, הרוחניים השטניים. דרך אגב, גם חלק גדול מתכסים המאגיים נעשים על ידי מילות כישוף השפע של סטרוקטורות העולם הרוחני, על ידי מילים רק על ידי העצמה והפעלה של כוחות האינפרנליים, ועל ידי תפילה זה בעצם ניתוק כוחות האינפרנליים מהמציאות סביבנו וחיבור ספירות הקדושה. וכמובן מקווה דרך לתאר את הנפש והביואנרגיה סביבנו. תבינו, האורה או העילה או הביואנרגיה היא מערכת הגנה של הנפש מפני עיבור רוחני של כוחות הטומאה עם הגוף שלנו ופרזיטים של המחשבה. באדם יש צ'קרות לפי מודל האסכולת היוגה, יש רק 7 צ'קרות שהגובה מכולם נקראת צ'קרת הכתר, אך בווירג'יאנה שוגר בטנטרה הינדואיסטית יש 10 צ'קרות. לפי דת הבון הטיבטית זה מרכזים פרניים שמקבילים למה שמאמינים בפילוסופיה ההודית שזה מרכזי צ'י כמו בסין. אך כל זה נלקח מידע הקבלה דרך בני אברהם על אותם 10 הספירות שהפזורות באדם עצמו, והם מותאמים לנפש האדם ופועלים לפי רמת תודעה שלו. מסדרי הסוד וכוחות הטומאה מפעילים את הצ'קרות שלהם על ידי פרקטיקה קונדליני, יוגה, והמטרה היא לרכז את כל הצ'קרות או הספירות לספירה מרכזית אחרת, שנגררת דעת, אך בצד הקדושה היא דרך תפילת הצדיקים ולימוד פנימיות התורה. המקובל הרב יוסף חיים מסביר כי על פי הקבלה הספירות הם שקלים פשוטים ותשוקתם לעשות רצון בורם. הם בעלי חוכמה ומינה יתרה ומזכירים תמיד בבורם, שוקדים תמיד על חשק עבודתם, שעבודה שכלית לא גשמית ושוקדם גדולה בעבודת ההיא. על פי הקבלה האל הוא אינסופי ובלתי מושג, אך למרות זאת ניתן לנסות להבין את הצורות בהן הוא מתגלה בעולם והמידות שהבורא בהם פועל בהם בפעולותיו. ישנן רמות ואיכויות שונות של התגלויות. הספירות ממחישות כיצד הולך ומתגלה, כך שספירה נמוכה יותר מייצגת התגלות מוחשית וגשמית יותר. במקומות רבים מתוארות הספירות כמעיין צינורות המחברים בין עולמנו לבין העל. לדרכם עובר השפע האלוקי, האורות, הברכה שמשפיעה על העולם. בהקשר זה מתואר המקובל כי האדם מתקן את החיבורים בין הספירות וכך מאפשר לשפע לרדת לעולמנו בצורה חלקה ובעוצמה גדולה יותר. יש ערוץ מרכזי שדרכו הכל עובר וזה איסטרובל שנמצא במוח שלנו, והוא מרכז המוח. העובדה הזו צוינה על ידי הרבה תרבויות קדם מתרבות השומרת העתיקה, בו היו הרבה סמלים של איסטרובל. משם מגיעה הסמליות של העין ושלה שהאילומינטי לקחו, כי בעצם הם מסמלים שהם מפעילים את האיסטרובל של המוח ויוצרים תקשור עם שדים מעולמות האינפרנליים. אם אתם מכירים את הסרט הראשון של סטארגייט, שם הראו את הקסדות שהיו שמים על הראש ונראה כמו נחשים, זה הסמלים של דת הנחש, בני הנחש שרצו להראות כלים בפני בני אדם. השאלה היא למה צריך להתמקד באיסטרובל שנמצא במוחנו. זה מביא אותנו לאוסיריס אל המוות של המצרים הקדומה, שגם מסמל את אנרגיית קונדליני וגם מסמל את ה-DNA גם הפרעונים שמו את הסמל הנחשים על ראשם. הכוונה שדרך חיבור עם האיסטרובל שבמוחם הם תקשרו עם השדים שסימלו אותם כנחשים. זה גם סימל שהפרעונים ידעו להפעיל את אנרגיית הקונדליני שלהם במלואה והפעיל את ספירות הנפש דרך הפרעת דיבור כוחות הטומאה. האל הבבלי תמוס מחזיק בידו איסטרובל, הוא היה נחשב לאל עליון בזמנם והכל היה מבואר באותה סמליות. גם בהינדואיזם האל שיבה היה הורס את הישן כי ליצור את החדש, והצורך שלו הייתה עם נחש, אותה סמליות של איסטרובל. זה כל כך השתרש בתוך ספירת התרבות האינדית שזה נורמטיבי לסמל את העין השלישית אצל נשים ההודיות, ששוב מדגיש את הפעלת האיסטרובל וליצור, אך הפעלתו זה גם תקשור של מישורות רוחניות, זה פתיחת העין השלישית, וזה אסור כי כיום זה יבוא לידי ביטוי בעיקר תקשור עם שדים, וכך זה יהיה עד הגאולה, כי יש שכבה אינפרנלית שחוסמת בינינו לבין העולם העליון ומונעת קשר ישיר עם הבורא. כמו בזמנו של האדם הראשון לפני החטא, אני מדבר על הפעלת האיסטרובל כי להפעיל את הספירות שבנפש, על ידי זה ליצור תיקון פנימי, לא ליצור תקשור. זה שני פרקטיקות שונות. אז תוכלו לראות תכשיטים סמליים. כך גם האל בכאוס דיוניסוס של יוון העתיקה, האל השכרות והיין,
אפשר לראות אצלו קרני עז שמסמלות את העניות וגם בלוטה שמסמלת את האיסטרבל שבמוח. והסיבה שדווקא הוא נבחר וזה כי על ידי אלכוהול אפשר להפעיל את בלוטת האיסטרבל ולפתוח פתח לישויות רוחניות ושדים. העולם העתיק ידע את כל זה והביא זאת על ידי סמליות. את הידע הזה לא מלמדים בבתי ספר, כנראה לרובכם יצא לראות איך נראה אדם שיכור וכאילו רדוף שדים. בהתנהגותו עסקן, אדם שבאופן קבוע שותה אלכוהול ומפעיל את האצטרובל ומושך אליו חלקי עיבור מן הטומאה שנכנסת בו. דיוניס אלה אחר מהפנתאון של האלים היוונים, גם בו יש סמליות אצטרובל ושלט שלט במוות והחיים. בואו לא נשאיר בצד את הבודהיזם, שימו לב גם כאן יש סמליות על אצטרובל שבאה לידי ביטוי בתסרוקת, זה נוצר במנהיגות גבוהה כדי להדגיש את זה. כעת תשימו לב לגבי פסל האצטרובל המפורסם של הוותיקן, הוא נמצא בכיכר של הוותיקן. תשימו לב שליד המונומנט של האצטרובל יש שני טווסים גדולים שמסתכלים לכיוונו, זה סמליות מצרית, הם מסמלים את האלה איזיס, אך מה הרגיש בתחתית המונומנט של האצטרובל? וזה גלוסקיאמה פתוחה, היא תיבה קטנה שמשמשת לקבורה משנית, מטרתה לשמש כמקום מנוחתם האחרונה של שיירי שלד, האדם לאחר שהבשר קלה. אז הגלוסקיאמה מסמלת את האל-מוות ומעבר לעולם הרוחני, כל מה שאנחנו רואים זה ידע עמוק בגיאומטריה הסקארלית והאקולטיזם נסתר, שהמרכז של הסכמה הזו הוא האצטרובל, החלק שבו מונומנט האצטרובל שנמצא בוותיקן נקרא חצר האצטרובל החדש. כעת תשימו לב לפסל אחר בוותיקן, לגבי פסל הספרה הענק שלידו יש מבנה שהוא בנוי כשער לפנתאון. האלים היוונים, הסמליות של הספרה העגולה הזו היא סמליות של עליונות הבריאה. ועוד אצטרובל עם טווסים לידו יש לא מעט כאלו ותיקן, וכעת לשאלה למה בעת העתיקה היו משתמשים בסמליות של אצטרובל, והתשובה נמצאת במצרים. גם הבירים הטמפלריים השתמשו בסמליות סקארלית, למשל בווירג' בקתדרלות היו חיזונטורים לאנרגיית השמש שמופקת מהם, כך שרק גלי אור מסוימים היו נכנסים לכנסייה, וגם המבנה הוא מזכיר את המנדלה הסקארלית. ותשימו לב איך הכנסיות מחביאות את האובליסק המצרי, על ידי שפשוט שמו, אך אתם יכולים להבין שהמבנה הזה לא קשור לנצרות אלא למצרים. גם לאפיפיור יש מטה עם אצטרובל. אני רוצה להסתכל בעיניים של מי שיגיד שכל מה שכרגע הבאתי זה רק צירוף מקרים. אתם מבינים שהכל קשור לסמליות הקולטית. המטה הזה בעצם נראה כמו עץ שמסמל את עץ החיים, שהוא בעולם הקדוש גם היה מסומל על ידי אצטרובל שמתחבר משני צדדיו. בין הממד הרוחני, הממד החיים שלנו, זה בעצם מאפשר לנו להבין שאצטרובל הוא שער לעל מודע שמחבר אותנו לעולמות רוחניים, ואפשר לקבל משם חוכמה ודעת, אך אם מפעילים אותם יכולים להתחבר לעולם האינפרנלי של השדים, ולכן רק על ידי כלי קדושה כמו תפילין אפשר לעשות חיבור מעבר לשכבה אינפרנלית לעולם הרוחני עצמו. האור המשפיע על האצטרובל, כאשר האור מגיע לעיניים זה מהווה סימן של זמן לערנות, כאשר אין אור זה מהווה סימן להירדמות. האצטרובל מייצר מלטונין, הוא מייצר את האקטיביזציה של מצב שינה בגוף ומשפיע על מערכת העצבים. זאת אומרת שבולטת האצטרובל קשורה למצב שינה שלנו, ויש לכך משמעות. כאשר אנחנו צריכים להגיע למצב פנימי רוחני יותר, הגוף צריך לעבור מדיטציה. זה לא דווקא קשור לישיבת לוטוס, אלא זה תדר תטא של המוח, מצב של הרפאיה עמוקה. אפשר להשיג את זה גם תוך כדי תפילה. אז תשימו לב, שמים את התפילין, זה משפיע על האור המפעיל את בלוטת האצטרובל. לאחר מכן צריך להתחיל להתפלל לא רק שלושת התפילות שכנסת הגדול קבע, שחרית, מנחה וערבית, אלא גם בזמן התבודדות צריך לקרוא תפילות של צדיקים כמו תפילות הרמח"ל, תפילות של רבי נחמן, 10 מזמורי תהילים שסידר השאלה הקדוש, פיתום הקטורת ותפילות של צדיקים. המקובלים נוספים שכל תפילה מהם זה תיקון הנפש והגנה על הנפש מפני המזיקים וניקיון הנפש מעיבורים של הסטרא אחרא. כדי להפעיל את האצטרובל כשתפריש DMT טבעי ותביא את האדם למצב מיסטי או חיבור עם העל מודע, אפשר גם להיכנס למדיטטיביות של תפילה לאור נרות בחשיכה, כי היעדר אור עוזר להפעלת יתרת האצטרובל. אנשים שעוסקים בניו אייג' השטני הם משתמשים בחומרים הממריצים וסמים כדי להפריש DMT באופן לא טבעי, מה שגורם להם לא לשתות בהפעלת יתרת האצטרובל ולפתוח שער לארוחות רעות לנפש שלהם, כי זה נעשה לא בקדושה. למשל מכשפים עושים את זה במעגלי סטון אייג', הסלעים המעגלים שיש באנגליה ועוד הרבה מקומות בעולם כדי להתחבר לשדים. יתר האצטרובל מלא במים ברגע מדיטטיבי בזמן תפילה, מבנה המים משתנה למבנה קריסטלי, אך הבעיה שאליטה מנסה לחסום מאנשים להתחבר לעל מודע ולעולם הרוחני לקדושה על ידי חומר הפלואוריד ועל ידי מזון עם סידן רב. זה נראה בצילום רנטגן כמו נקודה לבנה במוח.
זה איסטרובל שממלא בסידה, זה גם תזונה לא בריאה שמלאה בסוכר וטרנס שומן. קמח לבן, כל זה מסתבר לא רק בגוף, אלא גם באיסטרובל. כעת תוכל להבין שמזון מהיר הוא בעצם כלי שאיתו פוגעים בתפקוד המוח. יש דבר שאתם צריכים לדעת לגבי הורדת יתרת המוח, היא העין השלישית. בעצם כאשר מפעילים את האיסטרובל, בלי להפעיל את ההיפותלמוס, אפשר להתחבר לעל מודע, זה חיבור פנימי, כאשר מחברים גם את יותר המוח, אז פותחים שער לשדים. המבנה של יתרת המוח מאוד דומה למבנה של העין. גם נקראת העין הפנימית של המוח, אז כאשר מפעילים את איסטרובל באור חלש, תוך כדי תפילה מדיטטיבית, מפרשים בזכות זה DMT טבעי, בלי להפעיל את יותר המוח, שזה על ידי הפרקטיקות ממזרח הרחוק או חומרים אקטיביים, מופעל שדה אלקטרומגנטי סביב האיסטרובל. בבלוטת האיסטרובל יש הכי הרבה נימי דם בגוף מכל בלוטה אחרת. השדה המגנטי סובב מאוד מהר סביב הבלוטה ומאפשר את הכניסה למצב פנימי רוחני. מה שמייצר את השדה האלקטרומגנטי זה הגבישים שנמצאים בנוזל המים הפנימי בבלוטה. הבלוטה מתחילה לפעול מהר, אנרגיה בגוף שלכם עולה ואתם יכולים להתחיל להשפיע על האום הרוחני, ועל ידי התפילה דרך ההתחלתית להילחם נגד הסטרא אחרא, שבעצמה עושה סיבוב שעושה מלחמה רוחנית אינפרנלית. אנחנו גם מתחילים להתעורר ולהתחיל לראות מעבר למטריקס שסובב אותנו כדי להפסיק להיות מושפעים מההנדסה חברתית. כפי שאתם רואים, מדובר על מלחמה בין הקדושה לטומאה, בין החיבור שלנו כעם ישראל לבורא ולעולם הרוחני. לבין עמלק והערב רב בני קין כופרים משבט דן, הכוזרים ונביאי הבעל, והאימון האילומינטי והבולים החופשיים בדרגות הגבוהות, ועוד שמתחברים לשדים והשטן. מדובר על מלחמה רוחנית שכל אחד צריך להשתתף בה, כי אתם נמצאים בה. אם לא תפעלו, היא תשפיע עליכם ותנסה לשלוט בכם. אם תלחמו בחזרה, תוכלו להתמודד איתה ולהתחיל להוציא את עצמכם לחופשי. קחו שעון ותקדישו כל יום זמן לקירוב הגאולה, השאיפה לאוקיים השכינתה באפרה. ציפית לישועה? אחת מן השאלות שאדם נשאל בעומדו לפני כיסא דין מצוות עשה מן התורה היא מהשתת ציבת תנועת החסידות על דגלה את השאיפה לגאולה שלמה. אם כי שילבה בציפייה זו את השאיפה לגאולת הנפש כתנאי מוקדם לגאולת הגוף. לכן תתחילו ללמוד איך מניחים תפילים לפי כל דקדוקי ההלכה, זה כלי הנשק הרוחני הראשון שלכם. אתם עומדים בקרב מול סדר עולמי החדש ועולם האקולטי האינפרנלי. קחו תפילות של צדיקים, מזמורי תהילים, תקראו נביאים וראשי נביאים, הספר איוב, ספר היובלות והזוהר המפורש כדי להבין מה שמתחולל באחרית הימים. לכו לקברות של צדיקים כדי להתחבר אליהם, כדי על ידי זה עיבור מחלקי נשמה של צדיק, ותתחילו לתת את שבת נפשכם כדי להפעיל את יתרת האיסטרובל ולהתחבר לעל מודע שבכם, במיוחד על ידי תפילה מדיטטיבית. תשתמשו במקווה כתיאור עצמי מזיקים של עיבורים שונים מכיף חטאים. תנקו את האיסטרובל על ידי תזונה נכונה ללא מלחים, סוכר ושומן תעשייתי ותוספי תזונה תעשייתיים. הוא יתנקה בעצמו. כל זה רק ההתחלה, אך אתם התחלתם בקרב על חייכם ועל גאולת עם ישראל.